תודה רבה כבודו. השיעור מוקדש לעילוי נשמת שלו בן נועה רבקה, לעילוי נשמת ישראל עמוס בן מיסה, לרפואת רחל בחלה בת שמחה, אופרנינה בת רחל, תהילה חיה בת מורלי, אסף בן רחל, לידה קלה למזי בת פלורה, לידה קלה לשלי בת מיירה. ערב טוב, אני שמח להגיע לאילת, פעם ראשונה אחרי 30 שנה שלא הייתי כאן. לא רוצה לספר לכם איפה הייתי לפני 30 שנה שבאתי לכאן, אבל ברוך השם עכשיו באתי למקום קדוש פה. כל כך הרבה צעירים מתחזקים פה, אני שומע כל הזמן, בניו יורק מדברים על זה, שאילת, יש פה התעוררות רצינית, ברוך השם. אם הדיסקים הגיעו לכאן, אנשים באו מכאן להרצאה שלי בתל אביב, איפה זה היה? תל אביב? טבריה, בטבריה. מי שנוסע מאילת להרצאה בטבריה, נראה לי הכינו לו מקום מיוחד בעולם הבא הזה. מי כאן לטבריה, ברוך השם. טוב, היום רציתי לדבר, אלא אם כן יש לכם אתם רעיון אחר, אבל רציתי לדבר על דבר שלא מדברים עליו הרבה, אבל הוא חלק בלתי נפרד מהדת ומתכלית החיים. מה זה? דרך ארץ. דבר שכולנו צריכים, בין בחילונים, בין בדתיים, בין בחרדים, בין לפעמים אפילו רבנים. צריכים דרך ארץ. מה פירוש המילה דרך ארץ לפני שמתחילים? שכתוב בגמרא עשרות פעמים את המילה דרך ארץ במדרשים, סך הכל מאות פעמים זה מוזכר בחז"ל. מה הכוונה דרך ארץ? כולם, כל החילונים יודעים משפט אחד טוב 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 טוב. מהו? דרך ארץ קדמה לתורה. זה הרובה שלהם בחיי היום יום. כל פעם שחרדי מעצבן אותם הם שולפים את המשפט הזה, דרך ארץ קדמה לתורה, ואז הם מתנחמים, אתה רואה, הנה אני לא חרדי אבל אני עדיף עליו. וככה הוא ממשיך עוד 20 שנה בחיי השקר, עד שהוא יגיע לפני הקדוש ברוך הוא ויגיד, רגע, רגע, אבל דרך ארץ קדמה לתורה, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לו איזה שתי סתירות כאלה, יעיר אותו מהבלוף שלו, ויגיד לו, מה זה שייך דרך ארץ עכשיו? קדמה לתורה, ומה עם התורה? בסדר, דרך ארץ קדמה, אבל מה עם התורה? מה עם השבת? מה יעזור לך עכשיו שזה אחד עם זקן וכיפה לא יתנהג יפה? זה יציל אותך ביום הדין? כמובן. בארץ פעם המציאו משפט, צרת רבים חצי נחמה. אחד מגיע, הולך, אני יודע, להיות דוקטור, למד כמה שנים לדוקטורט, בסוף מבחן סופי נכשל, אז קוראים את השם שלו, המורה ליבוביץ' 40, ירד לו הלב, מה, 5 שנים ירדו לטמיון. אוחיון 30, מזרחי 20, יצחקוב 42. כמה שיותר נכשלים הוא יותר ויותר מרגיש טוב. אחרי שראה מתוך 30 בכיתה 20 כבר נכשלו, הוא כבר מתחיל לחייך אפילו. אבל האם המצב שלו השתנה? זה שהוא עכשיו לא יהיה דוקטור, הוא לא יהיה דוקטור. מה יעזור לו עכשיו שגם אוחיון נכשל? שגם השני נכשל? מה זה עוזר לו? מה זה משפיע על מצבו בכלל בעולם? כל הדברים האלה זה התחבולות של היצר הרע, שהוא השטן. מי זה היצר הרע? גמרא אומרת. השטן הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא המקטרג, הוא הקטגור, הוא הכל. אז קודם כל לתשומת לבכם, שכתוב דרך ארץ קדמה לתורה, יש כאן טעות רצינית אצל הציבור. לא הכוונה שנימוסים קודם לתורה, זה לא מה שזה אומר. המילה דרך ארץ משתמשים בה בשני הקשרים. פעם אחת שמדברים על מה היה בעולם לפני שהשם נתן תורה. מה היה? 2400 שנה היה כאן אנשים בעולם, מדינות, צבא, מלכים, עשו כבישים, עשו דרכים, עשו מרחצאות,
לקחו מיסים, היה צבא, התגייסו, חלק כן, חלק לא. מי קבע את כל החוקים? עוד לא הייתה תורה, הרי תורה זה מלשון הוראה, עוד לא ירד ספר הוראות לעולם. בודדים הייתה להם את האמת, אברהם, יצחק, יעקב, השבטים, נוח, שם, זהו. מי? שאר העולם מה היו? מה היה להם? היה להם תורה? היה להם בתי מדרשאות? מה היה להם? אז איך ידעו לקבוע חוקים, להוציא להורג, לתת פרסים לאנשים טובים? איך ידעו את כל זה? אומרת לך הגמרא, תדע שאפילו עוד לפני שניתנה התורה כבר היה בכל העולם את הדרך של העולם, דרך ארץ. מה זה ארץ? העולם. כבר היה חוקים. זה לא שעכשיו לפני מתן תורה לא היה חוקים, ודאי שהיה חוקים. כבר בתקופת אברהם, בסדום ועמורה אפילו היה חוקים. הכל הפוך מהשכל, אבל היה חוקים. בכל מקום שהיו צריכים לעשות כביש, כולם התנדבו, ומי שלא התנדב קיבל עונש, ומי שהרג בחלק מהמקומות הוציא אותו להורג כבר לפני מתן תורה, ומי שגנב קיבל עונש לפני מתן תורה. חוקים כבר היו בעולם. אם לא יהיה חוקים, מה יקרה בעולם? אנדרלמוסיה, בלגן. הגמרא אומרת, פרקי אבות, צריכים לכבד את המלכות, אפילו שזה מלכות של גויים, אפילו שזה מלכות של שונאי ישראל, אפילו שזה מלכות של יהודים אפיקורסים, שונאי השם ושונאי תורה, אפילו אחי צריך לכבד אותם. למה? להתחשב בהם, הכוונה, לא שעכשיו להחניף להם, לא, אבל לכבד את החוקים. למה? אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אם לא הייתה ממשלה ולא היה משטרה ולא היה כאן בתי משפט, אפילו שזה הכל שקר ובלוף וסתירה וכפירה נגד השם, אבל אם זה לא היה, תבטל את זה ליום אחד, חצי מדינה ימותו פה בתוך יום אחד, יהרגו אחד את השני. זה יהרוג את גרושתו, זה יהרוג את חמיו, זה יהרוג את השכן, זה יהרוג את ההוא, זה יהרוג את הבוס שלו שפיטר אותו. מריבות, מכות, אין משטרה. תבטל את המשטרה ליומיים, נראה מה יקרה. קודם כל תראה מה יקרה בכבישים, תראה מה יקרה בשדה תעופה, תראה מה יקרה בקניונים. אין משטרה. אם עכשיו יגידו המשטרה יוצאת לשביתה של יומיים, אתה יודע מה יהיה פה? מאומות ברחובות, ישברו חלונות, יגנבו כל מיני טלוויזיות מכל מיני חנויות, כל העניים יפרצו לבנקים. אין משטרה, מה? תוך שניות אחד יערוק את השני, כל העולם מתמוטט. לא רק פה, מדינה קטנטונת של ישראל, זה יותר קטן מניו ג'רזי, מדינת ישראל יותר קטנה מניו ג'רזי. מדינה, אם פה יבטלו את המשטרה ליום יומיים, כל העולם מתמוטט. למה? מה שייך עכשיו? מה אלה מזימבבואה שייכים למה שיקרה פה? זה תגובת שרשרת. אנשים מתחילים להרוג אחד את השני, הבורסה פה מתמוטטת, יש כאן חברות חוץ, הן מושקעות כאן מיליארדים של דולרים, זה ישפיע עליהם במניה, זה ישפיע על הבורסות בעולם, כל הצבא ייכנס לכוננות בכל העולם, יגידו, תשמע, ישראלים יש להם כוח צבאי, הם הורגים אחד את השני, מי יודע, זה משוגע עכשיו ישלח איזה כמה פצצות אטום על מדינות ערב, חסר לישראל נשק, יהיה בלגן, פתאום פקיסטן יראו איזה פצצת אטום. אתה לא יכול לדעת לאן זה יגיע. חסר משוגעים? איך שזה עם משטרה לא משתלטים פה על מה שהולך? אז כבר הפרקי אבות אמר לך, אלמלא מורה מלכות, אם לא היו פוחדים מהשלטון, אפילו שלטון של רשעים. הנה לך דוגמה, סדאם חוסיין היה רשע יותר גדול ממנו, רוצח, אנס, גנב, נואף, הכל ביחד, רוצח המונים, הרעיל את האנשים שלו עם גזים. בזמן שהיה שליט בעיראק, אף אחד לא צייץ, אף אחד לא שם פצצות, פיגועים, אף אחד לא הרג אחד את השני כמו היום. מאה שהרגו אותו, אין שם שעה בלי איזה רצח או פיגוע המוני. בלגן שם, הם לא יצאו משם עוד 1,000 שנה. אפילו האמריקאים התייאשו, ברחו משם, אמרו נוותר על הנפט, עזוב, פה לא, אי אפשר לעשות בינם סדר אלה. הרבה טעו בעולם, הרבה טעו בעולם
לחשוב שבעולם הערבי אפשר לעשות דמוקרטיה. רק אדם שוטה בתת יכול היה להאמין שבמדינות ערב אפשר יהיה לעשות דמוקרטיה. עם המנטליות של האסלאם וכוחי ועוצם ידי והברבריות וכל הכוח והמלחמות והרצח. דאש זה היום משהו, דאש זה דאש, גם בלי דאש, לפני דאש, מה המצב היה יותר טוב? והנה לכם אנחנו רואים כל המקומות שנפל הדיקטטור נכנסו לאנדרלמוסיה. שימו לב, לוב עד עכשיו, טוניס, כל המקומות, סוריה, כל מקום ומקום שהדיקטטור נפל, הם יריבו עד ביאת משיח. תגידו אמן. מה נרדמתם פה עכשיו? לא התחלנו, אתם כבר ישנים? יפה, סכסכתי מצרים במצרים. ראיתם מה קורה במצרים עד עכשיו? בכל אופן, אחד הדברים שיהודי צריך לדעת, אם אין לך נימוסין, שזה הדבר השני שדרך ארץ, שאומרים דרך ארץ, אז אמרתי, דבר ראשון שאומרים דרך ארץ קדמה לתורה, לא הכוונה של להיות מנומס יותר חשוב מלהיות צדיק. זה לא הכוונה. הכוונה שלפני שהתורה ניתנה כבר הייתה מערכת חוקים בעולם. עכשיו באה התורה, חלק מהדברים שכבר ידענו התורה חזרה עליהם, וחלק מהדברים התורה חידשה לנו. יש דברים שלא ידענו, למשל מצוות שילוח הקן. מי היה חולם על כזו מצווה? זה לא מצווה שהיא נתפסת בשכל אנושי. אחד ההוכחות החזקות שהתורה שלנו ניתנה מבורא עולם לעיני מיליוני עדים, זה ש80% מהתורה שלנו לא רק שהיא לא הגיונית בשכל אנושי, אלא היא נגד ההיגיון האנושי. ואם אדם נוכל היה רוצה להפוך את עצמו לשליט, לנביא ולהשתלט על העם, והיה מזייף ספר וטוען שבורא עולם נתן לו את זה כמו שמוחמד עשה ועוד 80,000 אחרים, הדבר הראשון שהוא היה עושה לא היה מביא יותר מדי חוקים. מה אני צריך 613 שיהרגו אותי, שיסנעו אותי? להביא להם 20 חוקים, מספיק. זה דבר ראשון. דבר שני, היה מביא להם 20 או 30 חוקים, אבל כולם הגיוניים. לא תרצח, לא תגנוב, אל תיקח את אשתו של אדם נשוי. דברים כאלה שכולם מבינים שחברה מתוקנת צריכה אותם. איזה אדם היה בא עכשיו ממציא ספר ואומר מצווה לנקות את הבית שלא יהיה בו פירורי לחם, כי אם לא תקבל ממני עונש חמור ביותר אם יהיה קצת פירורי לחם לשבוע ימים. היום אומרים לך, חביבי, אברבנל מעבר לכביש. מה אתה עכשיו נפלת עלינו פירורי לחם שבוע ימים? מאיפה הבאת את החוק הזה? או לקחת יונה לגרש אותה מהקן, לגרש את הגוזלים, וזכות זה תקבל פרס. מה היו אומרים? מישהו היה מסכים שהוא יהיה שליט שלך יותר מחמש דקות? אם היום בא עכשיו איזה פוליטיקאי שרוצה להיבחר לממשלה, פעם ראשונה פרץ לתודעת הציבור ואומר, רבותיי, אחד החוקים שאני מיד אעשה איך שאני אבחר, אני אעשה חוק שכל בן אדם יהיה חייב שיהיה לו כלב, והוא יקשור את הכלב לפחות שעה ביום בעמוד וירקוד מסביבו. מה היו אומרים על הפוליטיקאי החדש? אוי לנו כי עבדנו. הוא היה בדיחת השנה, לא בארץ, בכל העולם. תגידו לי, במה שונה שילוח הקן מזה? לקחת יונה, לגרש אותה מהקן, לקחת את הגוזלים, לשים אותם למות, ובזכות זה תקבל פרס. יש אדם בשר ואדם שהיה ממציא כזו מצווה? מה הוא הרוויח מזה? רק ביזיונות. הורס לעצמו את השם, את המוניטין. איזה אדם חכם ימציא כזו מצווה? איזה אדם יגיד, קח כבש, שחט אותו על המזבח, תיקח את הדם, תשים קצת על האוזן ועל הבוהן. מה יגידו לו? מה יש לך אתה? מה עכשיו השטויות האלה? לא חבל על הכבש הזה, $300 כבש, סתם לשרוף אותו? מה? מיליונים של כבשים כל שנה, ככה לעלות, לשרוף, לחתוך? מה יצאנו, מה הרווחנו מזה?
איזה אדם היה ממציא מצווה לקחת לולב ככה ברחוב עם החליפה והעניבה, $1,000 חליפה, שעון $10,000, עומד ברחוב בתל אביב, או שנה ככה עושה עם הלולב. מה היום אומרים? תביא ענפים ותעשה ככה ברחוב, מחזיק איזה אחד כמו לימון והולך מסביב, ומה זה? היום אומרים, זה לא נורמלי זה. אני יכול לתת לכם לפחות עוד 200-300 דוגמאות כאלה עכשיו מתרי"ג מצוות. מי שפיקח פה מבין, לא צריך סמינר, לא צריך תורה או מדע, זה לבד מספיק. אף אדם לעולם לא היה ממציא את הדברים האלה, כי אין לו בזה שום אינטרס, הוא לא מרוויח מזה כלום, הוא רק מפסיד. זה יהיה לו כאב ראש לנצח כל עוד הוא חי, התמרמרו נגדו. והכי הכי גרוע, איך שמוריד להם את התורה, אומר להם, רבותיי, יש כאן 3.5 מיליון איש, 500,000 מתוככם צריך עכשיו להתגרש. אבל יש לנו ילדים, למה להתגרש? אוהבים אחד את השני. איציק ומירי יצאו ממצרים לפני 7 שבועות, מאוהבים עד השמיים, יש להם כבר 3-4 ילדים, משפחה לתפארת. כל האבון שלהם שמירי היא דודה של איציק. אבא של איציק, אבי, יש לו אחות צעירה בת 18, קוראים לה מירי. היא התחתנה עם האחיין שלה שהוא בן 20, מה הבעיה? בני דודים, דודים, אותו דבר, מה יש לזה? אחות של אבא שלך הצעירה, יפה, צדיקה, גרה בשכונה, גדלתם באותו שולחן, מכירים את המשפחה, החלטתם להתחתן, התחתנתם, נהייתם בני זוג, ועכשיו יש לכם כך וכך ילדים. פתאום מגיע המושל החדש עם ספר ביד, סליחה, אתה לא יכול לגעת לה יותר באצבע אפילו. מה זאת אומרת? זה בת זוג שלי, מצטער, ערווה דודתך לא תגלה דודתך היא. מה הרוויח כותב הספר מזה? הרי חצי עם כבר מורד נגדו, עוד לא התחיל, כבר 500,000 אויבים יש לו. תראו, היום רוב הדרשנים בעולם היהודי רועדים להגיד את האמת של התורה, רועדים, לא אומרים אפילו אחוז מה שכתוב בתורה, רק הולכים סביב סחור סחור. באנגלית זה נקרא sugar coating. מה זאת אומרת? מצפים את המר בסוכר, בשוקולד, בוא בוא חמודי, כמו שעושים לילדים סירופ בטעם תות. לאו הסירופ בטעם תות, תביא לו את זה מר איך שזה אמור להיות, הילד מקיא, יורק, לא מוכן. שמו לו את זה בטעם תות, הוא אומר, אמא, אפשר עוד כפית? אז עם הילדים זה טוב מאוד, זה עובד, אבל בעולם של מבוגרים, אם אתה לא אומר להם את האמת, הם חיים בדמיונות. עד שיום אחד הם מתים, ואז מגישים להם את החשבון, עם ריבית והצמדות וכנסות, ומקבלים הלם. ואז מה הם אומרים? אוי לא לאותו דרשן שהייתי מקשיב לו, 10 שנים שמעתי דרשות שלו, ופעם אחת לא אמר לי מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מישראל לנצח נצחים. פעם אחת לא אמר לי את זה. הרי כמה אלפי אנשים פה בארץ, ברגע ששמעו אותי אומר את המשפט הזה כמה פעמים בדרשות, מיד התחילו לשמור שבת. אתמול כתב לי אחד המפורסמים, בלי שמות, אחד האנשים הכי מפורסמים פה בטלוויזיה, הוא היה אתמול בהרצאה בחולון, מי שלא מאמין שיבוא אני אראה לו את ההתכתבות, 2 בלילה התכתב איתי, אומר לי, היום נתת לי את הפוש האחרון, את הדחיפה האחרונה לשמור שבת 100% כהלכתה, לא אוטו, לא חשמל, לא כלום. אתמול נתנו דרשה על שבת, 3 שעות אש יוקדת, אש, 200 איש בחוץ עמדו, לא היה מקום, 3-4 שעות דרשה על שבת. פתאום אנשים הבינו מה זה שבת. אתה יודע כמה אנשים יחזרו בתשובה רק מהדרשה של אתמול? בכלל אין בכלל ספק, אם לא אלפים, אולי אפילו 10,000, שזה יתחיל להתפרסם באינטרנט וכו'. כי דרך האדם שהוא מוכן לעשות הקרבה ושינוי בנוחיות שלו, אך ורק שהוא מבין שאם הוא לא יעשה את זה הוא ישלם מחיר כבד.
וכל מי שאומר אחרת הוא שקרן מארץ השקרנים. אני מכחיש אותו. עובדה שבכביש נוסעים לאט כי פוחדים רק מהמצלמות ומהמשטרה. תבטל אותם, תראה מה יקרה בכבישים. עובדה שאנשים כאן משלמים מס הכנסה לא בגלל שהם מאוהבים במדינה ובשלטונות ובכל המושחתים, אלא כי הם יודעים לא תשלם או שזה מאסר או שיקחו לך את הבית. אין חוכמות פה. אמנם קוראים למדינה מדינה דמוקרטית, אבל היא הרבה יותר קומוניסטית מדמוקרטית. זה אחיזת עיניים. יש דמוקרטיה במונחים מסוימים, ודאי, בחירות, עניינים, שלטון החוק, יועץ משפטי, כל הדברים האלה, כן, זה דמוקרטיה. אבל יש הרבה דברים שזה קומוניזם. קומוניזם גמור. כמו שהקימו את המדינה, בהתחלה קומוניסטים. הם קבעו את החוקים, זה עד היום נשאר, זה לא השתנה עדיין. עדיין יש הסתדרות, עדיין יש מועצת הפועלים, עדיין יש את כל הכוח הזה מבפנים. עדיין זה עובד אותו דבר. דרך האדם, אפילו שהוא יודע שהדבר אמת, הוא לא מוכן להפסיק במעשיו הרעים עד שהוא לא משתכנע שיגישו לו בסוף חשבון והוא יצטרך לשלם על כל רגע ורגע. זה המציאות. ודרך אגב, יש גם אנשים שאפילו שיודעים שישלמו את המחיר לא משתנים. יש הרבה מעשנים שאומרים אני יודע שבסוף אני אגמור רע עם הריאות שלי, אני מעשן כבד ואני כבר מתחיל להרגיש, אני בקושי עולה מדרגות ומשתעל כל בוקר רבע שעה שאני יוצא מהבית, עוד שנה שנתיים ככה אני יודע שאני אגמור רע, וממשיך לעשן. ורק הרגע הוא ביקר אצל הרופא והוא הראה לו שיקוף ריאות והוא קיבל הלם, זה עבד בדיוק לשעה. אחרי שעה הוא קנה קופסה. למה? כאשר עבדנו, עבדנו. יש גם כאלה, אני לא אומר שלא. הלוואי שהיה לנו 100% הצלחה. אם היה 100% הצלחה, ההרצאה של אתמול הייתה מחזירה את כל היהודים בעולם בתשובה, ברגע. כי הם מבינים טוב טוב מה היה הסוף שלהם אם ימשיכו לחלל שבת. אבל מציאות היא ש-80% מאלה שיקשיבו להרצאה הזאת, לצערי הרב, ימשיכו לחלל שבת. למרות שאחרי שהם יראו את זה, יתברר להם שהם מפסידים חיי נצח. נצח נצחים של עונג שאי אפשר לדמיין אותו במילים אפילו. אי אפשר, זה עונג רוחני מהקדוש ברוך הוא ישיר. לא ממכשירים, לא מאנשים, לא מעולם החומר. זה עונג רוחני נצחי במדרגה הכי גבוהה שאפשר לדמיין אותו לנצח. נצח, מי מבין מה זה נצח פה? 100, 200, 500, 700 מיליארד שנה, זה עוד לא התחלה אפילו. נצח נצחים הבן אדם יפסיד על זה שהוא נוסע במכונית בשבת, על זה שהוא גונב, על זה שהוא מקלל, על זה שהוא נואף. זה דברים שכתובים בספר אלוקים, מה? מילא זה היה כתוב בחוקי הכנסת, נו, מי קבע את זה? מה, הוא יותר טוב מני? הוא לא בטוח שהפוליטיקאי זה יותר חכם מני. אבל ברגע שזה בספר אלוקים, מי יכול לערער על זה? מי? מי יעיז להתעמת עם זה שנותן לו חמצן לדבר? מי? עכשיו אחד שנותן לך עכשיו חמצן, תעיז להתגרות בו? אם יש עכשיו אדם שעכשיו אתה מחובר לצינור שיש לו איזה זוג בלוני גז על בלוני חמצן על הגב, והוא חיבר אחד צינור לעצמו וצינור אחד אליך, ואתה במקום שאי אפשר לנשום, ועכשיו הוא אומר לך לך תעשה לי קפה, אתה תעיז להגיד לו לא, אני עייף? נו, מי יעיז להגיד לו לא? שני סיבות אתה לא תעשה את זה. אחד, לא נעים, איפה הכרת הטוב? מה, אני כזה כפוי טובה? אני חי בזכותו, כוס קפה אני לא אכין לו? מי? בושה וחרפה. אפילו העשיר הכי גדול, ביל גייטס, וילד בן 16 פה מאלת, אם הילד נותן לו חמצן, היי, ביל, פעמיים קפה. Yes sir, yes sir. Thank you, I appreciate it. Thank you for giving me the opportunity, הוא היה אומר לו. תודה שאתה מזכה אותי. למה? אני לא שם זכותך, מה עכשיו, מה? אני בלעדיך לא שווה כלום. זה סיבה אחת. וסיבה שנייה, אתה לא רוצה לעצבן אותו, שלא יהיה עכשיו ינתק את הצינור. ינתק את הצינור, נגמר הכל.
אז המציאות היא שיש אמת, ואנשים מדחיקים, כל הזמן עסוקים בהדחקה ובורחים ממנה, כי יש להם פחד פסיכולוגי, אם אני אחזור בתשובה אני אהיה אומלל. מה הסיבות שהרבה חילונים חושבים שלהיות שומר מצוות זה ירידה ברמת החיים או באיכות החיים? הרי אין שקר יותר גדול מזה, אין. יש דבר היום שהחילונים עושים שהחרדים לא יכולים לעשות בווריאציה קצת שונה. חילוני אוכל, חרדי אוכל. חילוני אוכל סטייק, חרדי גם אוכל סטייק. חילוני לבוש יפה לחתונה, גם החרדי. חילוני נוסע באוטו יפה, חסר חרדי ממכוניות פאר. חילוני יש לו אישה, חרדי יש לו אישה. חילוני יש לו ילדים, חרדי יש לו ילדים. חילוני קורא שטויות, חרדי קורא תורה. זה כל ההבדל. קורא, אני יודע מה, שייקספיר, בגוריו. דברים שמעניינים אותו, כדורגל, איזה מידת נעליים יש לאוחנה או מלמיליאן, זה החיים שלו. איזה נפח מנוע בסוזוקי החדש שעומד לצאת, המנגנון של השעון היפני החדש, זה מה שמעניין אותו. איך עושים כסף בבורסה, איך אומרים מתחת לשולחן, כל אחד והשטויות שלו. והחרדי נהנה מלמוד תורה, זה הנאה גדולה. אם זה לא היה הנאה, לא היו יושבים 200 אלף איש מהבוקר עד הלילה ולא מפסיקים לדקה. זה הנאה גדולה. זה לוקח קצת זמן להתחבר. פעם אמר לי זה אחד, נרקומן, אומר לי, אתה יודע, דווקא בחודש הראשון שהתחלתי עם הסמים לא אהבתי את זה, זה לא דיבר אליי, אבל עכשיו אני את אמא שלי אהרוג בשביל מנה, הוא אומר. אז אני אמרתי לו, טיפש מטופש, השם עשה איתך חסד שבהתחלה זה לא היה טוב, למה לא ברחת מזה? כאילו שעשה הכל, אני אמשיך עד שזה יהיה טוב. יש שלושה דברים בחיים. יש דברים שזה טוב אבל זה שקר, יש דברים שזה רע אבל זה אמת, ויש דבר אחד שזה טוב ואמת. למשל, חיסון. עכשיו אתה מקבל זריקה כזאת, מכניס לך שלושה ימים, אתה הולך צולע. זוכרים בצבא? חייל, שכב במיטה, שלושה ימים, צולע. רוץ, טירונות, לא יכול, השריר תפוס. למה עשית שריר? אמרו לך תרפה. אני מדבר מניסיון. שלושה ימים, אזרחי, תתחיל לרוץ. לא יכול לזוז, אבל השריר תפוס. אז חיסון מציל חיים, נכון? אם אדם לא קיבל, אם קיבל חיסון, זה הציל לו את החיים. חבר שלו לא קיבל, מת, מסכן. חיסון זה רע, כוונה כואב, אבל אמת. יש דבר שהוא טוב, אבל שקר. למשל, סם. אדם לוקח איזה כדור הרגעה, עושה לו הוקוס פוקוס בתוך המוח, מזיז קצת כימיקלים ימין ושמאל, ועכשיו הוא רגוע לשעתיים. מה קורה אחרי כמה זמן? הוא מת, הורג אותו הדברים האלה. זאת אומרת, כרגע זה טוב, אבל זה שקר, זה לא חיים, לקחת סמים. ויש רק דבר אחד שהוא גם אמת וגם טוב, וזה היהדות. אין עוד כזה דבר בעולם, גם אמת וגם טוב. טעמו וראו כי טוב השם. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תראה, מבחוץ אף פעם הדת שלי לא תיראה לך טעימה ומושכת. אני מודה, מבחוץ זה לא נראה טוב. במיוחד שאתה רואה אנשים זקנים, כובעים, בחום, מעילים, אז אתה אומר, עזוב אותך, אני עם מכנס קצר וחולצה קצרה מת פה בחום. עכשיו אני אתלבש ככה, אז זה כבר מרתיע אותו. מרתיע אותו כל מיני דברים שהוא רואה מבחוץ, ושלא לדבר על כל השטיפת מוח, הכפייה שיש פה בתקשורת וכל הדברים שקורים פה היום. אז ממילא הוא מפתח כל כך אנטי נגד, שהוא לא רוצה אפילו לנסות לראות מה זה. הוא כל כך בורח רועד! רועד! בטעות! אל תן לי עכשיו איזה כיפה בטעות שאני לא... אז השם אומר, תתחיל לטעום. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. יש כלל בחיים שכולם עושים הפוך. מהו הכלל?
אנשים אומרים, כבוד הרב, מה אני צריך לעשות? אוקיי, אני מוכן להיות שומר מצוות. מה אני צריך לעשות? אומרים לו, תתחיל להניח תפילין. קשה לי. מה קשה? שתי דקות, שמע ישראל, זהו. לא, לא, קשה לי, לא יכול להתחייב. תן משהו אחר. תיטול ידיים איך שאתה קם בבוקר. מה, ואם אני רוחץ ככה זה לא טוב? תיטול עם כלי, מה יקרה? קשה לי. אין איזה מצווה יותר קלה? כן, יש מצוות יובל. מה זה? פעם ב-50 שנה. אה, זה טוב. תביא. מה שהוא אוהב הוא מוכן לעשות. סעודת שבת, אחלה, חילונים מתים על זה. באים באוטו, לאמא, לדודה, לשכנים, יושבים, אוכלים, שותים קצת יין, וויסקי, פיצוחים, ואחרי זה חוזרים לשגרה, מה רע? כמו ללכת למסעדה 5 כוכבים. אז אדם אומר, אם אני אוהב את זה, אני מוכן לעשות. אם זה לא מושך אותי, לא מוכן. מה אומרת התורה? אין כזה דבר, הפוך. אתה תקבל על עצמך לעשות, כי זה מה שאני ציוויתי, ציווי, פקודה. ואני אדאג שאתה תתאהב בזה אחרי פרק זמן מסוים. זה החוק בעולם. אחרי הפעולות, הלב מתחיל להתעורר. מתעורר, איי, לאט לאט הוא מתאהב במצווה. כך אחרי חודשיים תגיד לו בוא תפסיק. לא, לא, זה לא יכול להפסיק. לא יכול להפסיק. יש אנשים, היו עצלנים גדולים מאוד, גדולים, אי אפשר להעיר אותם 12 בצהריים מהמיטה. ההורים שלהם כבר מרתו שערות, מה אני אעשה עם הפלגמט הזה, יושן לי פה עד 12 כל יום, אוכל על חשבוני, תופס לי פה חדר, מה אני אעשה איתו? יום אחד למזלם הוא חזר בתשובה, אין לו ברירה, הוא צריך לבוא לבית הכנסת בבוקר. אז הוא יכול לבוא גם ב-8:30-9, הוא לא חייב להיות שם ב-6. פתאום אתה רואה אחרי חודשיים, הוא מתחיל להתפלל נץ. 5:30 בבוקר הוא כבר בבית הכנסת, כבר עם טלית ותפילים. אתה בא אחרי חודשיים, עזוב, אל תהיה פנאט. לפני חודשיים היית עם הגילים בדיסקוטק פה באילת. מה עכשיו נהיית לנו ב-5:30, בבא פה יושב בבית כנסת? עכשיו תנסה להפסיק אותו מלבוא לנץ, 20 שנה הוא לא מסכים, הוא לא מפספס יום. איזה כיף יש לו בזה? הוא לא חייב. הוא יכול גם ב-8 לבוא, גם 9 אפילו. אבל מה? הוא התאהב בזה. היה לו קשה 2-3 שבועות. עכשיו זה החיים שלו. לשמוע את השכבי בבוקר. אני הייתי באריזונה, אז פתאום אני שומע 5:00 בבוקר, תרנגולים. לא, נסתכל על השעון, בדיוק, בדיוק עלות השחר. זה ממש מדהים. אני נותן לשכבי בלילה להבחין ביום ובין לילה. שם זה, יש שם אנשים, כבשים, תרנגולים, כל מיני דברים. קובויים יש שם. בקיצור, דרך ארץ זה גם כן נימוסים. וזה בעיה שיש להרבה אנשים פה בעולם, שהם אמנם שומרים מצוות, שזה דבר גדול מאוד, שומרים שבת, מניחים תפילין, אוכלים כשר, עושים חסד, נלחמים לא לדבר לשון הרע, אבל יש להם בעיה חמורה מאוד בהתנהגות. בואו נעבור על כמה דברים שאנחנו עושים בלי לשים לב. דבר ראשון, מרמים בתור. קופת חולים, משה, משה, כנס. 20 יש מחכים שעה שם, אני הייתי פה. זה נגד התורה, זה איסור מהתורה. הנה לך איסור מהתורה, לא פחות מלאכול חזיר. זה מה שלא מבינים הדתיים. יש דברים שהם אמנם נראים לא בגדיל, אבל זה בדיוק איסור כמו שאתה אוכל חזיר. הרי יבואו לחרדי הזה עם הזקן והפאות, בוא בוא חביבי, יש לי סטייק לבן בשבילך דלוקס. אגיד לו, תשמע, תדאג טוב טוב שאני לא אראה לעולם את פניך אצלי פה אי פעם יותר. שמעת חצוף? מה אתה כועס? אתה מציע לי סטייק חזיר? תסתלק מפה, גמרתי איתך. נכון? ככה שזה ייגמר? אבל מה שעכשיו הוא עושה כל יום בתור זה בדיוק אותו דבר. למה הוא לא כועס? הנה דוגמה.
אתה בא להתארח אצל מישהו, החלטת לגמור לו על השולחן קופסת אישו. מגדל האברסט, כל 10 שניות, כמו פיל. שמעתם פיל? כל רגע נקה את האף ליד כל האורחים בשולחן ושם את זה ליד הצלחת. הוא מתכנן בסוף לאסוף. אותו דבר בבתי כנסת, רק somehow, תמיד בסוף יש פתאום על כל שולחן איזה כמה חתיכות שהגבאי המסכן צריך לאסוף ככה מהפינה. לפעמים הוא מפספס, אוי, עושה לו צער, עושה לו צער. דוגמה נוספת, אוכל במזלג, מכניס את זה בחומוס, מכניס לפה, עוד פעם מחזיר לחומוס. זה יותר גרוע מנוצרי זה. נוצרים מטבילים פעם אחת ופעמיים. זה דבר נוראי, מגעיל את הנשמה. במיוחד לאלה שהם איסטניסים. אתם יודעים מה זה איסטניסים? עניני הטעם. יש אנשים מפונקים בלשון מודרני. אדם מפונק שראה שמישהו עכשיו דחף את המזלג מהפה שלו לתוך החומוס, הוא מסוגל יהיה לתרום מזה, נגיד, נגיד שעכשיו יש שם קילו חומוס, עלה לו, לא יודע מה, 100 שקל. קילו חומוס, אבל הוא רק הכניס, לקח 100 גרם מהחומוס. יש עוד 900 גרם. הוא לא יכול להסתכל על זה יותר. יש אנשים, אפילו נפל להם זבוב לתה, מרימים את הזבוב, מנערים אותו ככה בפנים, שלא יפסידו טיפה מהתה, שמים אותו בצד. ואם זה בסין, הם אומרים, משתפח שמו, מודים לבודה ששלח להם אוכל בחינם. שלח לנו כמה כאלה פעמיים בשבוע. ראיתם איך אוכלים תולעים וג'וקים? בסין אתה הולך ברחוב, בסין, אני שהייתי פעם, לפני הרבה שנים, כל בוקר שהייתי מברך שלא עשה ניגוי, הייתי חושב על אלה שבמנהטן עומדים שם, ההומלסים האלה מוזנחים, ריח נוראי, מחממים את עצמם באש, באים לך, דופקים לך בחלון, תן לי קצת כמה כסף שילך יקנה איזה מנה סם. והייתי לפעמים מכוון על אלה הסינים שאוכלים ג'וקים וזה, ברוך השם שלא עשה ניגוי. בסוף ראיתי שכתוב הפוך, אלה זה ברוך, מה יש לך? מי רוצה להיות? אפילו הגויים הנורמליים לא רוצים להיות כמותם. גם הם מברכים, ברוך שלא עשה אני הומלס. אבל צריך לכוון על נשיא ארצות הברית, על מלך גדול. תודה שלא עשית אותי ביל גייטס. תודה שלא עשית אותי וורן באפט. תודה 1,000 פעמים שלא עשית אותי ברק. אובמה. זה, על זה צריך כוון. מה, להומלס, יש פה איזה חידוש? מה החידוש? מי רוצה להיות אותו? אבל יש הרבה יהודים היו מתים להתחלף עם אובמה. הבית הלבן, מיסטר פרזידנט, נכנס עם הפוזה שלו, אני יודע מה, זכר לימים שהיה שגדל במעברה, והוא מנהל עכשיו את כל העולם, נותן פקודות, עבד כי ימלוך. אז אדם כזה, יש לו חלומות. חסר יהודים שהיו רוצים להיות גויים? חצי מדינה פה בשנייה היו לוחצים על כפתור להיות איזה שחקן קולנוע מהוליווד. מוותרים על היהדות שלהם, לא מעניין אותם היהדות. כשאני הייתי ילד, אם מישהו חילוני הביא להורים החילונים שלו גויה, הם היו הורגים את עצמם. חילונים! חרדים אין בכלל מה לדבר, כן? היו יושבים 7 והורגים את עצמם 7 פעמים. היום כבר אני ראיתי הורים חילונים ששמחים. היא בחורה טובה, אבל הנכדים שלכם יהיו גויים. אחרי 3,300 שנה של אינקוויזיציות ופוגרומים ושואה, שהסבות שלכם מסרו נפש להישאר יהודים, אתם בשנייה מוכנים לוותר על הכל? הכל היה לריק? כל השושלת שלכם נקטעת? אולי את הנכד של משה רבנו? אולי את הנכד של רבי שמעון בר יוחאי? תגיע לשמיים, יגיד לך, בוא תראה מה עשית לי. מי רבי שמעון בר יוחאי עד אליך, הכל היה מצוין. כולם יהודים, שומרי מצוות, דור 2,
נגמר הדור, נגמר, חתכת אותנו, זהו, קטעת לנו את השושלת. לא מעניין אותו, הכל זה עניינים אגואיסטיים. אם זה גיור אמיתי, שיש בזה כל מיני תנאים, אז בסדר. שומעים? אז הנקודה היא שיש הרבה אנשים בשנייה הם מוכנים לוותר על הכל. בסין אתה הולך עם אופניים, פתאום בא לך איזה סיני ברוסלי כזה קטן, חמוד, בואי נה, פותח לך את החבית, אתה מסתכל בפנים, אתה מקבל הלם, 500 ג'וקים, חום, שחור, צהוב, כתום, אלפי תולעים, חרגולים, מה שאתה רק רוצה, חיים, חיים, זזים בתוך הזה, לוקח לך מין כוס כזאת, מרים לך, שם לך ככה בתוך כוס, אתה משלם לו כמה זה, ואיכשהו ככה ברחוב, הוא פותח את הלוע שלו, מכניס את זה, ואתה רואה את הג'וק ככה עם השניים יוצאים לו מהפה, ככה אוכל את זה. נו. דרך אגב, אם יהודי נגיד אוכל כזה דבר, כל תולעת, כל יתוש שם, כל אחד זה חמישה, שישה לבים מהתורה. חבית, כוס אחת כזאת יכול להיות אלף סטייקים של חזיר. כוס אחת כזאת. אבל אלה מותר להם לאכול הכל. אוכלים כלבים שם, מה אתה רוצה? אוכלים את הכלב, פושטים לו את האור שעוד הוא חי, זורקים אותו למים רותחים. זורקים כלב חי גדול לתוך חבית של מים רותחים. שעוד חי, תוך כדי שעוד חי, הם עושים חתך באור, בשנייה הם שולפים את כל האור. למה הם עושים את זה ככה? כי אם יארגו אותו, האור נדבק. זה פי 10 יותר עבודה לקלף את האור. זורקים אותו חי, תולשים לו את האור, והכלב עוד הולך, בלי אור. זה עבר מן החי. זה אחד משבע מצוות בני נוח. על זה מקבלו עונשים חמורים מאוד הגויים. ומי בכלל מהם יודע? למי הם משתחווים? לפסלים, לכוכבים, למי הם משתחווים? דרך ארץ יש בזה אלפי פרטים. בואו נתחיל דבר דבר שנוגע אלינו. קודם כל, יהודי חייב כל הזמן להתלבש יפה. אני לא מדבר עכשיו שהוא איזה סבל ומכונאי והוא צריך להתלכלך בגריז, אז הוא צריך בגדי עבודה, אני לא מדבר על זה. עכשיו שהוא, יש לו עבודה נקייה למשל, פקיד, נהג, דברים כאלה, צריך להתלבש הכי מכובד שאפשר באותו מקום איפה שהוא גר. מה שנחשב מכובד, מה נחשב מכובד היום? ג'קט, עניבה בחלק מהמקומות, חולצה אלגנט. אז אתה צריך להתלבש כל הזמן יפה. למה? קידוש השם. שמסתכלים על כל הגויים ורואים שהם תמיד לבושים מכובד, זה עושה את עם ישראל בעיני הגויים עם יותר על רמה מאשר הם מתלבשים כמותם. זה דבר ראשון. דבר שני, לעולם אסור לאדם לצאת עם בגדים, עם כתמים על הבגדים, כתמי שמן, כתמי צבע. חייב לבדוק טוב טוב שהבגדים שלו מכובסים ונקיים, בלי כתמים ובלי קרעים. חסר כפתור אז חצי קרס יוצאת מאחור ככה, זה לא מכובד. צריך אדם להתלבש כמו בן אדם. דבר נוסף, חייבים כל יום להתרחץ. פעם היה קשה מאוד להתרחץ, היה פעם בשבוע היו יכולים להתרחץ כי צריכים להביא מים מהנחל, מהבאר, לחמם את זה, זה היה סיפור מהפטרה. אבל לכבוד שבת עשו מאמץ גדול להתרחץ. היום בשתי לחיצות כפתור אתה מתרחץ, מה הבעיה? 5 דקות מקלחת. אפילו בחורף, כי הגוף מפריש זיעה ורעלים וריחות, במיוחד אם אתה אוכל שום וחילבה ואמבה, חגיגה. הנקבוביות פולטות בשצף קצף. והריח מגיע למרחקים, ולא קרה פעם שהייתי בשיעור, ושבאו אליי אנשים לדבר איתי, ולפחות רבע מהם היו מדיפים ריח נורא. אם זה מהחניכיים, כי הם לא מטפלים בחניכיים, מהפה, ממה שהם אוכלים, שום חי, כל מיני דברים, בצלים חיים, שכל הסביבה תסבול בגלל שיש לו דקה של תאווה. כולם עכשיו יסבלו. ולא מתרחץ, שיער שלו מלא בשומן, מלא בגריז, שבוע ימים, קסקסים על הג'קט, כבר עשו ערימה יותר גבוה מהפירמידות.
כבר הג'קט הכחול נהיה לבן לגמרי, למה? כל הקסקסים שלו בעור על כל הבגדים, ואחר כך החילוני רואה אותו, אומר, מזל שאני לא חרדי. אין לך חילול השם יותר גדול מזה. כי בעולם של החילונים יש קודים. אחד הדברים שהם שונים זה אנשים מסריחים. אף על פי שביניהם לא חסר כאלה, שהם בעצמם לא מתרחצים. אבל מסריח שמריח מסריח שונא אותו. גאפתן שרואה גאפתן שונא אותו. קנאי שרואה קנאי שונא אותו. עצבני שרואה עצבני שונא אותו. חסר סבלנות שנפגש בחסר סבלנות שונא אותו. למה? אין אדם רואה נגעי עצמו, הוא משוחד. שהמורה מתקשר אליך, אדון כהן, ערב טוב, שלום, מי זה? המורה של הילד שלך. כן, מה קרה? הבן שלך היום רב עם מוישי, ואנחנו רוצים שאתה תבוא ותעזור לנו, כי אנחנו לא נסבול אלימות בבית ספרנו. אין כזה דבר, אני מכיר את הבן שלי, הוא בחיים לא יעשה כזה דבר, לך תבדוק טוב. זה ההוא התחיל. זה ההוא התחיל. פעם היה איזה רבי אחד, הוא מטלפן לאבא של ינקלה. שמעתם את הסיפור הזה או לא? היה אחד ינקלה, הוא לומד בישיבה, מפריע, ילד היפראקטיבי, זז, מדבר, קם מהכיסא. זה מה שנקרא חלום בלהות של כל מלמד. כל כיתה דואגים למלמדים להכניס להם איזה אחד, שניים כאלה שיעבדו על המידות שלהם. מה אתם חושבים? גם אני, כל שיעור השם סדר לי איזה כוכב חדש. פעם אפיקורס, פעם שיקור, כל פעם יש משהו. שומעים? בקיצור, המורה רואה, הינקלה הזה משגע אותו, הוא מטלפן לאבא שלו שהוא אברך. אברך כמה כבר מקבל מסכן? 2,000 שקלים בחודש? אומר לו, תשמע אדוני, הבן שלך ינקלה שיגע אותי כבר, אני לא יכול להשאיר אותו אצלי בכיתה, בבקשה תבוא תיקח אותו. יש רק דרך אחת שהוא יכול להמשיך לבוא לכיתה שלי. תקנה כדורי ריטלין, ותדאג שכל בוקר הוא לוקח כדור ריטלין לפני שהוא מגיע לכיתה. אומר לו אברך, מה זה ריטלין? אומר לו, זה כדור הרגעה, וירגיע אותו, הוא יישב רגוע ולא יפריע. כמה עולה? אומר לו, 1,000 שקלים חבילה. השתגעת? זה מזכורת חצי חודשית שלי. אדוני, תיקח נדבות, אני לא יכול להכניס אותו ככה לכיתה. הוא חייב לקחת ריטלין או שילך לישיבה אחרת. האברך המסכן הלך קנה ריטלין, הוא בא למלמד, הנה הנה קניתי. אומר לו, טוב, כל בוקר אני אתן לו לפני שמתחילים הלימודים. אז אומר לו האברך, מה אתה רוצה לבייש אותו ליד כולם? אומר לו, מה השתגעת? אני אשלח אותו כל בוקר להכין לי קפה, ואני אשים את זה בארון ליד המכונת קפה, ואני אגיד לו, ינקה, לכל בוקר שאתה הולך להכין לי קפה, תשתה כדור אחד ריטלין בלי שאף אחד יראה. טוב, הסכימו. עכשיו האברך הזה כל יום היה מקבל 2-3 שיחות טלפון מהמורים על הינקה הזה, מהמורה הזה, דווקא ממנו. טוב, ביום הראשון הוא נתן לו את הכדורים, המלמד לא התקשר. אמר, וואלה, אולי זה באמת רעיון טוב. למחרת לא התקשר. אומר, זה חלום זה, זה לא ייתכן. שבוע לא התקשר המלמד. הוא בא לבן שלו, ינקלה, כל בסדר בכיתה? אומר לו, גן עדן, אתה לומד טוב, כן? קיבלתי 100, קיבלתי זה, אני לומד, משתתף. המורה רגוע, כן, המורה אמר שמאה שאני לוקח את הכדורים, הכל 100%. אומר לו, נו, ואתה לוקח את הכדורים כל יום? אומר לו, מה זאת אומרת אני לוקח? כל בוקר הוא שולח אותי להכין לו קפה, אני שם לו אחד בקפה. אני שם לו אחד בקפה, כמו שסיכמנו, לא? אתה לא לוקח בעצמך? מה פתאום? אני נותן את זה למלמד. מהר, האבא התקשר למלמד, בואי נה, תשמע, איך ינקלה? מלאך! אומר לו, by the way, הוא כל יום שם לך כדור ריטלין בקפה. איזה בושות היה לו, מה, אתה רציני? כן, אתה יודע שהוא לא שקרן. שבוע ימים. אז המלמד אומר, טוב, צריכים להודות, כנראה שאני הייתי הבעיה.
אומר לו, בוקר טוב, עכשיו תשלם לי בבקשה 1,000 שקלים על החבילה. המלמד אמר לו, מה פתאום? מה, אני לא ביקשתי ממך לקנות לי ריטלין. אתה נתת לי את זה. אומר, מה? אבל אתה הוא זה שהיית צריך, סתם הוצאת אותי להוצאה שהיא בכלל לא הייתה מוכרחת. אומר, זה גרמה בנזיקין. נכון, גרמתי לך נזק, אבל זה לא בישיר, זה בגרמה. משמע, לא פעולה ישירה. אתה לא יכול להוציא ממני ממון. הגיעו לבית דין. מי ניצח? זה בסוף ההרצאה. תחשבו על זה. נחזור לעניין. אדם חייב להתרחץ כל יום, לדאוג שהציפורניים שלו גזוזות, לדאוג שהוא מחליף כל יום גרביים ובגנים תחתונים, לדאוג כל הזמן שהוא אף פעם לא מריח רע, גם אם הוא רואה שבקיץ פה באילת פחות לחות, אבל יש מקומות כמו בני ברק, תל אביב, שהלחות היא נוראית, כל כמה שעות מת עכבר חדש. עכבר אחד וארבע זה לא אותו דבר, זה מחמיר את המצב. כל פעם צריך להרוג את העכבר. איך הורגים עכבר? מקלחת. הגמרא אומרת, הלל הזקן באמצע הישיבה, באמצע היום, אמר, אני רץ לעשות מצווה גדולה. תלמידים רצו אחריו, מה הרב שלנו באמצע היום רץ עכשיו לעשות מצווה גדולה? בואו נראה מה, מה עכשיו מצדיק ביטול תורה. רכבו אחריו, מה רואים? הלך לאיזה מקום של בית מרחץ או אגם, מתרחץ. אומרים לו, מה זה? אומר, מצווה להיות נקי, נפש בריאה בגוף בריא, וצריכים להיות כל הזמן נקיים, שלעולם לא יחילו לשם, לעולם. הנה לנו דברים שהרבה דתיים בחיים שלהם לא שמרו. גדלו בישיבות 20-30 שנה, לומדים, יודעים תורה, גמרא, רש"י, תוספות, הכל יודעים, אבל אף פעם לא אמרו להם את זה. אני כבר אמרתי פעם את השיעור הזה באנגלית. באו לי אנשים שהם באמת באמת צדיקים, לא סתם פשוטים, ברמות גבוהות. פעם בא לי זה אחד, אומר לי, יש לו ילד, הוא נשוי, אומר, יש לי בעיות חמורות של שלום בית. תוך כדי שאני מדבר איתו, אני מסתכל על השיער שלו, רואה מלא בשומן, לפחות שבוע הוא לא התקלח. וגם קצת התקרבתי אליו, השם יעזור, גדל והתקדש מרבה, בנס לא אמרו עליי. ואמרתי לעצמי, יש שתי דרכים לגמור את השיחה הזאת. לתת לו עכשיו ייעוץ על שלום בית, או להגיד לו את האמת. רק האמת תציל לו את השלום בית. אז התחלתי ברמז, ראיתי שהוא לא מבין, בסוף אמרתי לו, כאילו, אל תכעס, אני אוהב אותך, בגלל זה אני אומר לך את זה, וזה גם בינינו, אף אחד לא ידע מזה. אתה חייב להקפיד על היגיינה. מה זאת אומרת? כל יום להתרחץ. מה, כל יום? אמרתי, אומר, אני לפעמים מתרחץ פעם בשלושה ימים. אמרתי לו, לא, אי אפשר. קיץ, מה? כל היום אתה מזיע, איך אתה הולך לישון? איך אתה הולך לישון עם כל הקווים של השומן פה על הצוואר, על הלכלוך? איך? אני לא אמרתי לו את זה. אני רק אמרתי לו, איך אתה הולך לישון בלי להתרחץ? זה קשה. בקיצור, אדם חייב להקפיד כל הזמן על סדר וניקיון. דבר נוסף, איך המכונית שלך נראית? יש לך מכונית, אתה יהודי שומר מצוות. קל מאוד לזרוק במושב לידך את כל הזבל על הרצפה, אבל תדאג שבזה יום שאתה מגיע לאיזשהו מקום שכל הזבל תאסוף אותו. למה? פתאום יבוא איזה אחד שיכול לתת לי טרמפ. תאר לך מה יקרה שהחילוני הזה ייכנס אליך לאוטו ויראה איך האוטו שלך נראה. כוסות קפה, מפיות על הרצפה, פירורים של הביסקוויטים, החמין של חמתך מלפני שבועיים מרוח. אז מה הוא יגיד? בואי נה, החרדים האלה מגילים. כך הוא יגיד. וזה ילך לאלף איש. ואם זה ביום, בעידן הפייסבוק היום, עוד הוא מסוגל לשים על זה פוסט. בקיצור, יהיה מזה חילול השם נורא. ויש גם דברים הפוכים. יש אנשים יותר מדי מפונקים. מה הפירוש? כל פעם שיוצא מהבית גומר חצי בקבוק בוסם. מי אמר לך שאנשים סובלים את הבוסם הזה שלך? פעם היה בוסם גזר דין מוות.
של גברים. אתה רק מריח אותו, אתה לא יכול לנשום שבועיים. איך קראו לו? ברות. יש משהו הרבה יותר גרוע מברות. מה? אובסשן, פומן. איזה ריח נורא. שאלתי הרבה אנשים, כולם הסכימו איתי שזה ריח נורא, אבל היה כאלה, לא רק סמים, גומרים את כל הבקבוק בדווקא. ואז אתה עכשיו יושב איתו בתוך החדר שעות, ואתה לא יכול לנשום, ואתה סובל. זה דרך? יש כאלה נשים, גמרו את כל הדיוטי פרי עליהם. לא בושם אחד, 50. מי אמר שזה טוב? יותר מדי מדבר טוב זה נהיה רע. לאכול יותר מדי זה רע. לאכול במידה הנכונה זה טוב. הפרזת באכילה, הרמב״ם אומר, כל החולאים באים לאדם מהאוכל. כמעט כל המחלות, אני לא יודע לגבי סרטן וכאלה, אולי לא, אבל המחלות שהיו בזמן הרמב״ם, הרבה מהן קיימות גם היום. בעיות בקיבה, מעי הגס, מעי הדה, כל מיני עצירויות, סכרת, כל הדברים האלה היו אז, לחץ דם. הכל בא מהאוכל. למה? אדם צריך תמיד להשאיר שליש קיבה ריקה. זה ניסיון קשה מאוד, במיוחד לאלה שיש להם תאוות אכילה גדולה. להפסיק בשני שליש, זה כזה... מאי, עוד כמה, עוד כמה, מה, עכשיו הביאו עוד כינוח, מה, איך אני אפסיד את זה? נתתי צ'ק שמן בחתונה, מה? תן לצמצם נזקים. מה, הגלידה הזאת זה עוד $5, מה? אתם ראיתם מה קורה בחתונה שמביאים את הדיזרט? את הכינוח? ריקודים, זה פתאום כמו מגנט. כולם לימין, קפה, עוגיות, עוגות קצפת, גלידות. מה, תאוות אכילה זה קשה מאוד. יש שלוש תאוות קשות בחיי האדם. מה הם? נשים, ממון ואוכל. מה הכי גרוע? נשים, ממון. אלה עם הגילים ישר נשים. למה הם שמים הגילים? למצוא חן בעיני קריסטין. היי קריסטין, you came to a lot? How do you like it? איך? ושל מה? פעם בא לי זה אחד, אומר לי, כבוד הרב, אני ככה, אני ככה. טוב, אמרתי לו, שמה, אומר לי, תיתן לי זה עצה, וזה. אמרתי לו, אתה יש לך תאוות נשים גדולה מאוד, ואתה חייב לעבוד על זה. הסתכל עליך, חשב שהוא נפגש עם הבבא סאלי. איך ידעת? אמרתי, לא רק עיוור לא יראה עם כזו בלורית שיש לך תאוות נשים. הבלורית שלך מטטטה תקרא כשאתה הולך. העמיד את זה ככה, 3/4 עם הספרי. של מה גבר מעמיד את הבלורית ככה? ושאנשים ישימו לב אליו. דרך אגב, מי שמכם לא יודע, מי שלומד שפת גוף טוב, יודע עליך בשנייה, או בעשר שניות, ליתר ביטחון, בעשר שניות יותר ממה שהוא ילמד עליך בשיחה של שבוע. כי בשיחה יש סילופים ושקרים ועמדת פנים, אבל הגוף לא יודע לשקר. הגוף לא יודע לשקר. למה הגוף לא יודע לשקר? כי הפעולות של הגוף באות מהתת מודע, לא מהמודע, ועל זה אין לך שליטה. על המודע יש לך שליטה, מה אתה רוצה להגיד, מה אתה לא רוצה להגיד, מה אתה רוצה לעשות, מה אתה לא רוצה לעשות. מה, באילת יש מנהג באמצע השיעור להגיד לי לא נשמע? שומעים? אז השפת גוף היא מסגירת האדם. למשל, עכשיו אני יכול להסתכל כאן אחד אחד ולהגיד לכם מי נהנה מהדרשה ומי סובל. איך שהוא יושב, כבר אתה יודע אם הוא עכשיו בכיף או שהוא כבר אומר, נו יאללה, מתי כבר נצא מפה? לפעמים אישה מכריחה את בעלה לבוא. אתה לא בא לדרשה? אני רוצה גט. טוב, טוב, בסדר, אני אבוא לדרשה. איך שהוא כבר בא לדרשה, הוא מתחיל לספור. 5, 10, כבר לא מקשיב.
הראש שלו, מתי אני אברח? אטום. פעם באו לי זוג לשבת, שני בחורים, חברים. באמצע השבת, הבחור ברח. חבר הכריח את החבר השני לבוא. הוא לא בא ברצון, הוא בא מאילוץ. הוא לא חילוני גמור, לא סובל דת. הביאו אותו לשכונה של חרדים. איך שהוא הגיע, ראה שם קצת חסידים וזקנים וכובעים, הוא כבר התחיל לחשוב איך אני בורח מפה באמצע השבת. פתאום אנחנו רואים יום שישי, נגיד 10-11 בלילה, היה חורף, הם הגיעו נגיד ב-5, בסביבות 10-11 בלילה, איפה הוא? לא יודע. באים לחדר, התיק שלו והבגדים שם. ברוך השם שם זה לא פה, שאולי איזה ערבי דקר אותו. אז אם הוא נעלם, הוא הלך לאיזשהו מקום. אז אמרתי, אולי הוא הולך לראות קצת העצים, את הנוף. חיפשנו אותו, נעלם. טוב, תעלומה. מוצאי שבת, ההוא לוקח את הדברים, גם של ההוא, ונסע. ולא ידעתי מה קרה איתו. עברו 4-5 שנים, אני הולך יום אחד לאיזה מקום, פתאום בא אליי אחד, כבוד הרב, תירגע, מה קרה? לא, לא, מכילה, מכילה, אתה זוכר אותי? תסתכל עליו, לא. מה לא, הייתי אצלך בבית. אולי, בסדר, אולי משהו השתנה בו, חרדי. אני בא, לא, אני זה שברחתי באמצע הלילה. אמרתי לו, מה קרה? נפלת עלינו כבד. אמרתי לו, אבל איפה הלכת? השארת את הדברים, את הארנק, את הכסף, לאן הלכת? אומר לי, אם אני אספר לך, לא תאמין לי. עכשיו רבותיי, תבינו, תבינו, איפה שאנחנו גרים זה מקום שנקרא מונסי. הוא גר בברוקלין, זה 2.5 שעות נסיעה. זה כמו מכאן עד כמעט רחובות. זה לא כל כך רחוק, אבל הדרך היא לא נוחה כמו פה, כביש מהיר. זאת אומרת, זה נסיעה של 2.5 שעות. אומר לי, הלכתי, חיפשתי את מרכז העיר, ראיתי מונית. אמרתי, עצרתי את הנהג, אמרתי לו, תשמע, אני תקוע פה ואני צריך להגיע לברוקלין. יצא נהג רוסי. התחלתי לדבר איתו, אמרתי לו, אני חייב להגיע לברוקלין ואין לי איך להגיע. אומר לי, יאללה, בוא, אני אקח אותך. לקח אותו בחינם! אמרתי לו, תראה מה זה. היצר הרע הביא לך נהג, טוב שלא שלח לימוזינה. אבל בסוף חזר בתשובה. הדברים ששמע בשלוש שעות שהיה שם, אי אפשר כבר לברוח מזה, זה בפנים. לפעמים אנשים אומרים, לפעמים אתה אומר דברים קצת קשים, קשה לחילוני לעכל את זה. אז הוא מרתע, הוא בורח, לא רוצה לשמוע. אבל הם לא יודעים שיש כלל בחיים, מה שכבר נכנס, נכנס, לא יוצא לעולם. נגיד עכשיו אדם חושב שאשתו היא רחל אימנו. יום אחד היא באה אומרת לו, משה, אם אני אגיד לך משהו, לא תכעס? פתאום אמרה לו שעשתה איזה מעשה שאסור לעשות. ואחרי זה היא באה ואומרת לו, לא, לא, מה פתאום, אני צחקתי איתך. נגמר הסיפור. מה שנכנס, נכנס, לעולם לא ישתנה. לכן יש הרבה דברים בחיים שרבנים אומרים לבני הזוג, שלא תגיד את זה, כי ברגע זה כל הבית יישבר. תעשה תשובה ותיזהר שלא תעשה את זה לעולם. מה שמותר על פי ההלכה, כן? לא הכל מותר, יש דברים, מעוות לא יוכל לתקון. מה שכבר מעוות, מעוות, השם אמר להתגרש, להתגרש, נגמר. אבל יש מצבים שלא חייבים להתגרש, אפשר לתקן. וכבר תקנו, וכבר היו דברים מעולם. נחזור לעניין של הדרך ארץ. דרך ארץ, אדם לא ידבר בצעקות, לא צועק ברחוב, לעולם לא אוכל ברחוב, הולך עם ענף פלאפל התחינה, ממלא לו את הזקן, לאט לאט מלבין יותר ויותר, ופתאום קצת צהוב מהאמבה. מה זה, זה? זה דרך ארץ? בן של הקדוש ברוך הוא אוכל ברחוב כמו בשוק? מי שאוכל בשוק דומה לכלב, אומרים חז"ל. מה אתה אוכל בפרסיה ברחוב? ואם אתה בכלל תלמיד חכם, בכלל אסור לאכול בפני עמי ארצות. צריך להתחבא במקום פינתי כשאתה אוכל. יש בזה גדרים, זה לא פשוט. לא מדבר בצעקות, מעולם אסור לנבל את הפה,
שום כללה אסור להוציא מהפה. אדם למד 70 שנה תורה כמו רבי שמעון בר יוחאי במערה, 70 שנה. מלאכים כבר מתגלים אליו. רגע אחד של עצבים זרה כללה, 70 שנה של קדושה שהוא בנה ברגע אחד ירד לאפס. הוא לא מפסיד את הלימוד. מה שלמדת שלך לנצח, מחכה לך כבר בעולם הבא. זה ווייר, זהו. יצא כבר. אבל את הקדושה שבנית, הלך. היית בבא סאלי, נהיית יוסי שריד. על המקום. הבנתם? ירד לך כל הקדושה. מה עם המצוות? מצוות הן שלך. אבל הקדושה שבנית, אתה כבר לא בבא סאלי יותר. הלך. כללה אחת, זה חז"ל, זה לא אני. חז"ל אומרים. ניבול פה אחד מוחה קדושה של 70 שנה. מה, אני צריך לספר לכם איזה קשה להגיע למדרגה של בבא סאלי? סיגופים, צומות, 45 קילו הוא שקל. 45 קילו, ילדים בני 10 שוקלים יותר. היה, מה, כולו עצמות ואור, ומכוסה מכף רגל ועד ראש, ולא נוגע בבשר, והאוכל הכי כשר שיש, שמירת העיניים אבסולוטית. ומזרע של קדושים, ועמל התורה, וחסד, ומה לא. ייחודים בזמן שאוכל, חכם בן ציון, אבא שאול שמע שיש אחד כזה בנתיבות, והוא בעצמו היה מקובל הכי גדול בעולם. הוא היה מחביא את זה אמנם. ידעו שהוא תלמיד חכם ענק, אבל הכביא את הצד של הקבלה. לא הרבה ידעו. הוא הלך לבדוק אם הבבא סאלי הוא בבא אמיתי או לא. הלך לבדוק אותו. בא אליו, דיבר איתו וראה איך הוא שותה וזה ואיך הוא עושה ייחודים. מקובלים לא אוכלים סתם. כל דבר שהם אוכלים הם עושים ייחודים, שמות השם, כל דבר שותים כך וכך פעמים. יש להם בזה כוונות, כל דבר. כל החיים שלהם היא ברמת קדושה מעל ומעבר ליהודי הרגיל, הדתי או החרדי. עולם אחר בכלל, זה ליגה בפני עצמה זה. ליגה בפני עצמה. אבל מה, הרבה מהם מצניעים ליד אנשים לא עושים את זה. איך שאנשים הלכו, אז הם מתחילים. לא מחפשים עכשיו שיהיה להם תור. כל אחד בא, עומדים בתור. כל אחד יש לו 17 פתקים. לדודה, לשכנה, לזה, צ'קים. הם לא מחפשים את זה. הם רוצים להתעסק בקדושה ובטהרה, לא באו עכשיו לקבלת קהל. צדיק בא לעיר, 300 איש כבר עושים הזמנה לבוא. הם לא מחפשים את זה, הם רוצים להתמקד בעבודת השם. הכל, רמה כזו של קדושה, כללה אחת מהפה, הכל הלך. אני הלכתי, הלכנו ביחד, באחד בלילה לקנות עוגות מאיזה מאפייה כשרה. חזרנו אחרי שיעור, הבטן קרקרה, אחד התלמידים שלי, אחד מהבעלי תשובה הכי מוצלחים שיש בדור, עובד שם משמרת לילה, ביום לומד תורה, בלילה עובד משמרת לילה להתפרנס מעמל כפיו, שזה מעלה גדולה מאוד, לא להתפרנס מצדקה, דווקא לעבוד. אז עובד, הוא לומד כל היום, עוד עובד עד 2-3 בלילה, לא יודע, בבוקר הוא כבר בבית הכנסת, ככה החיים שלו, העיקר שלא יחיה מצדקות. והיו שם חבר'ה שם, איזה לשון, איזה כללות, איזה צורה שמדברים ואיך הם מתלבשים. אתה נדהם, איזה שפל בני אדם יכולים לדרדר. תחת מוות. אז ודאי שהאנשים האלה אין להם שום קשר לקדוש ברוך הוא בכלל, מה? אדם נמדד בשלושה דברים, כוסו, כיסו וכעסו. הכל נשמע אותו דבר, כוסו, כיסו, כעסו. מה זה כוסו, כיסו, כעסו? מה זה? מה זה כוסו? יש בן אדם, הוא בא אליך הביתה, אתה מוזג לו איזה כוס. ככה הוא שותה. כמו הפעמונים של הכנסייה. ככה כל שעה. ויש אדם שאוכל, מכירים את אלה? נשק את האוכל שהוא אוכל. לא יאומן. פשוט קשה להאמין. אחד כזה יבוא לאוסטריה, גרמניה, ייכנס שם לאכול עם כיפה וזקן, תפרוט שואה חדשה.
אדם לא ישתה, נותנים לך כוס, אתה לא שותה במכה, גם זה לא דרך ארץ. כל הבקבוק גמר. שותים קצת, בלי קולות, לאט לאט. לא אוכלים בידיים, אפילו לא עוף. אם אתה לבד, אתה יכול לאכול בידיים. אם אתה יושב עם איזה מישהו, במיוחד אם הוא חילוני, חינכו אותם לא לאכול בידיים. ככה, לומדים בבית ספר, אסור לשים את המרפקים על השולחן. מי אמר? מה יש בזה לשים את המרפק על השולחן? אפילו זה מלמדים באנגליה שאסור. יש להם גינוני נימוסים. אני הייתי בפנמה, חמישה משרתים התלבשו עליי. אחד מקדימה, אחד מימין, אחד משמאל ושתיים מאחורה. סניור, סניור, פרופבור, יד. שיגעו אותך, קרוסלה. זה מביא לך מימין, זה משמאל, לוקח לך את הצלחת, מחליף לך את המזלג. כל מקום והגינונים שלו. דבר נוסף, מה זה כוסו? איך שהוא שותה, איך שהוא מתנהג, וגם אלכוהוליסט. אנשים יש כאלה חייבים כל הזמן לשתות מחיה. רק מה הבעיה? יש אנשים יכולים לשתות וזה לא משפיע עליהם כהוא זה. לא מדברים שטויות, לא מתחילים לצחוק, לצעוק, לקום, להפריע, להתנדנד. איזה בושות האישה שלו המסכנה יש לה בכל פעם שהוא בא איפה שיש משפחה שמתוועדים, תמיד בעלה נהיה ליצן החצר בעזרתו האדיבה של הבקבוק ערק. עומד על הכיסא, צורק, על השולחן, נשק אנשים. ריח נוטף ממנו, יש לך חילול השם יותר גדול מזה. אתה לא יודע לשתות, אל תיגע. אתה יודע לעצור בזמן הנכון ולהשתלט על עצמך, ואף פעם אתה לא משתכר, מותר לך לשתות. אין איסור, אנחנו לא מוסלמים. באסלאם אם אתה שותה ויתפסו אותך עוד יארגו אותך. אצלנו מותר לשתות, אסור להשתכר, אבל לשתות מותר. לכן מי שיש לו מוח של אפרוח, איך שהוא שותה מיד הוא מתחיל ככה לדבר שטויות, אסור לו לגעת בשום אלכוהול. ומי שיש לו מוח של אבטיח, סופג הרבה, אז אין בעיה. כל עוד הוא לא עושה שטויות, הוא קצת אדום, אז מה? מה קרה? חוץ מזה, עדיף בכלל לא לשתות. מה צריך את זה? קצת לשבת, נו, בסדר. דבר נוסף, כיסו. מה זה כיסו? איך הוא מתנהג בכיס שלו? קמצן, לא קמצן, לארג', מנצל אנשים או משלם, מציע לשלם, לא מציע אף פעם. אני פעם עשיתי איזה מישהו בתחילת דרכי, שנה וחצי עשיתי אותו מדי פעם, פעמיים, שלוש בשבוע, פעם אחת לא הציע לשלם על הדלק או את המס בכבישים. יכול להיות כזה דבר? בן אדם עם זקן ושווה מיליונים, לא מספיק באים לקחת אותו, מחכים לו שעות שיגמור את הסידורים שלו, מחזירים אותו עד הבית. ככה שנה וחצי ופעם אחת לא אמר, תשמע לא נעים, אתה משלם את כל ההוצאות, זה חרדי? אוי לבושה ואוי לחלימה. זה אף חילוני לא היה עושה כזה דבר, היה מתבייש החילוני. פעם פעמיים שלוש אומר לך, בוא נעיציק, לא נעים לי, מה ההוצאות? תגיד, נשתן לשלם. ואם הוא היה מסרב לקבל, אז היה רוצה להחזיר לו את זה בדרך אחרת, נכון או לא? פעם אחת הוא בא אליך לחנות, או זה בן אדם שכבר בזבז עליי הרבה, הנה הנה, קח חליפה, מתנה, לא לוקח כסף. בסוף ייקח או לא, לפעמים יש אנשים מכריחים, אבל לפחות הוא באמת רוצה לתת. זה כיסו. מה זה כעסו? כל דבר נותן לך מבט של מחבל חמאס, מוכן לרצוח אותך. ילד עשה קצת רעש, עושה לו פרצופים, עוד שנייה ימלוק לו את הראש. כעסו, זה גם כן חוסר דרך ארץ. צועק, משתולל, מקלל את המזכירות בבנק, זה לא דרך ארץ. מה זה זה? זה מה? זה דברים שהם לא פחות חשובים מלשמור שבת. רבותיי, שבת זה חשוב מאוד, חילול השם לא פחות חשוב. ולכן כל דבר שמתפרש בציבור כבושה, יהודי חייב מאוד להיזהר לו לעשות אותו. לדוגמה, אתה בא לבנק, יש לך כיפה, או את עם כיסוי ראש, או יש לך שרשרת מגן דוד, או שכבר שומעים אותך בטלפון דבר עברית,
דברים שמסגירים שאתה יהודי, נגיד שאתה בחוץ לארץ או במקום שיש גם גויים, ובא איזה גוי עכשיו, אתה נכנסת לבנק והוא עומד שתי מטר אחריך, אתה סוגר לו את הדלת בפנים. למה לא תעמוד שנייה, תחזיק את הדלת, שהוא יראה אותך עם כיפה, יגיד לך תודה, כל השנאה שלו ליהודים ירדה עכשיו בחצי. הוא אומר, אז אתה יודע מה, הם לא כל כך רעים אחרי הכל. היום בעולם שלנו פוסלים בן אדם בשנייה, מבטלים את הפסילה בחצי שנייה. תקשיבו, אנחנו חיים בדור היום שבן אדם שמקשיב למישהו, קודם כל חצי מהדרשה הוא לא שומע. אילן שיש לו כל מיני דברים שעוברים לו בראש, כוח הריכוז חלש מאוד בדור שלנו. מהחצי שכן שמעת, חצי לא הבנת. אז עכשיו דרשה של שעתיים, רק חצי שעה אינפורמציה נקלט לך בראש. אז רבע דרשה הבנת, שלושת רבע דרשה עד לא שמעת או לא הבנת, וכמה אתה מדבר נגד הדרשה? כפול מהדרשה, ארבע שעות. ארבע שעות נאום נגד יש לך. אבל 75% לא הבנת. אני מומחה טוב בזה, מנושא על בשרי. אני נותן דרשה שעתיים בנושא מסוים, בא איזה נוכל, עיתונאי, חותך דקה. מאיפה שהוא רוצה, עד איפה שהוא רוצה. לפעמים חותך שתי קטעים ומדביק. מוציא את הדברים שיערסו לו את האג'נדה שלו. יש לו הרי תוכנית. הוא רוצה להציג משהו כדי להשיג משהו. להביא איש את הדת, להסניא את החרדים, להסניא את היהודים. חסר? להסניא את הימין, להאדיר את השמאל, הבוגדים, שבוגדים בנו יום ולילה והורגים אותנו יום ולילה. יש לו לעיתונאי הזה אג'נדה, שומעים? אז מה הוא יעשה? ישמיע את האמת? לא, ייקח מה שהוא רוצה ויבנה וישים גם כותרת. שימו לב, זה תמיד הכותרת עושה את כל הנזק. לפעמים הוא פוחד מתביעה, אז בכתבה הוא כותב כמה דברים בקטן, אבל רוב האנשים רק רואים את הכותרת, קפץ להם אדם לראש. אנשים של בלוף, של שקר. דבר נוסף, שאתה עומד במקום שיש אנשים יותר חכמים ממך בתורה, אף פעם אסור לך לדבר. יש רב עכשיו בשולחן, מישהו שאל שאלה בתורה, אתה יודע את התשובה, שתוק, אסור לך לדבר. אתה לא מדבר בפני אדם שיותר גדול ממך. אתה יושב עם אבא שלך בשולחן, אבא שלך מדבר, אתה חייב לשתוק, אסור לך לדבר בטלפון ולהפריע לו, אסור לך לשבת בכיסא שלו, הוא נכנס לבית, אתה צריך לעמוד. יש דינים בזה. מגישים אוכל לשולחן, קודם כל אתה מביא את זה לאבא שלך, שהוא ייקח את החתיכת עוף או הבשר הראשונה, ורק אחר כך אתה נוגע בצלחת. אתה לא מתקיף את הצלחת על איזה חתיכה שנדלקת עליה בזמן שההורים שלך יושבים בשולחן ואין לך דרך ארץ. במיוחד אם יש שם אנשים שגם מסתכלים, אז בכלל זה גם נהיה חילול השם. אבא שלך אמר שטות, בחיים אסור לך להגיד לו, מה אתה מבלבל את המוח? מה זה השטות הזאת? מי אמר לך את השטות הזאת? מאיפה שמעת כזה שטות? לא נכון אבא, אתה טועה, אסור להגיד. אחר כך בשקט בצד, דבר איתו בשקט, לא ליד אנשים. שומעים? יש לך רב, מותר לך לדבר לרב כאילו אתה מדבר לחברים שלך בשכונה? איך מדברים לרב בפי התורה? בגוף שלישי, אסור להגיד לו אתה. אתה בא, תבוא, שב פה, לא מדברים ככה רבנים. צריך לדבר, הרב יבוא, כבודו יבוא, או בלשון רבים. הנה בבקשה תשבו פה, יש כללים, דרך ארץ. שומעים? אם אצל הגויים מכבדים את אובמה ככה, Mr. President, the president maybe will answer the question, מי הוא בכלל? הלכלוך של הציפורן של אחד הרבנים פה באילת אולי יכול להיות. ונותנים לו כבוד כאילו זה פרעו. מילא פרעו עבד עליהם, סיפר שהוא אלוה, אז עשו לו כבוד. אבל זה מה? ראיתם אותו יושב עם הרגליים על השולחן מול העיתונאים ומצלמים אותו? הולך בלי חולצה בחוף הים ונותן שיצלמו אותו. האדם שיש לו כבוד הולך בלי חולצה ברחוב ובעיתונאים באים לצלם אותו והוא מסכים?
אני פעם הזמינו אותי למיאמי, למקום של עשירים. זה שהזמין אותי, אני לא הכרתי אותו. הכל היה באימיילים ובטלפון. הידעתי רק בסוף, התברר לי שהוא ילד בן 20 ממשפחה מאוד מאוד עשירה. זה בסוף התברר. כל הזמן הזה שהוא ארגן את ההרצאה ועשה פליירים, ראיתי שזה בחור בן 20 עם אמביציה. ויש לו גם קשרים, הבנתי. הוא לקח מקום גדול ושלח פליירים, טוב. שילם למקום, לכל מיני קייטרינג. כשאני באתי לפלורידה, הוא בא לקחת אותי מהשדה תעופה עם עוד שני חברים שלו. בא עם רולס רויס של 600 אלף דולר. רולס רויס ארוכה כזאת של המלאכים. מלאכים אין להם כאלה מכוניות. אלה שלפו את הטלפונים לצלם אותי נכנס לרולס רויס. מהר צעקתי, לא, לא, לא לצלם. תכף יכניס את זה בפייסבוק, יגידו, וואו, זה, תראו איזה בכספים של הצדקות קנה רולס רויס. חסר פה שמאלנים שיעשו מזה חגיגה. חכם עיניו בראשו. כבר מישהו היה כותב, ראיתם איזה רולס רויס, יש לו זה רק אוטו לפעמים, יש לו עוד כמה. חסר שקרנים ונוכלים. חכם עיניו בראשו, איזה הוא החכם? הרואה את הנולד, חביבי, לא אחד שגמר אוניברסיטה. אני הכרתי הרבה אנשים עם תוארים, לנעל שלהם יש יותר שכל מהם, מחילה מכבודם. לא אומר לכם שמות, אז אין פה לשון הרע. לנעל שלהם יש יותר שכל מהם, אפרי שגמרו אוניברסיטה פעמיים. והכרתי אנשים מהשוק, בקושי 8 שנות לימוד למדו, חריפים, פיקחים, חוכמת חיים, קוראים את הנולד. זה מציאות, מה? אי אפשר להכחיש את זה. לפעמים ילד בן 16 יש לו יותר שכל מאדם בן 70. עשר כאלה. אני, יש לי ילד אחד קטן, רק עכשיו היה לו בר מצווה. הוא כבר חושב כמו בן אדם בן 30. כל פרט הוא חושב. אבא, אם נגיד ככה, האורח יחשוב ככה, ואם נעשה ככה, יקרה ככה, ואם זה ככה, אז הגוי כעס. אתה רואה איך הוא חושב? ולעומת זאת, אתה רואה אנשים בני 30, הראש שלהם די גדול, אבל ריק. פעם איזה אחד, הוא בא לרופא, אומר לו, יש לי הרבה לחצים, אני לא מורכז. אומר לו, טוב, צריכים לעשות לך ניתוח. נפתח את הראש, נראה מה הולך בפנים. אז פתחו את הראש, רואים שיש לו רק חוט אחד בתוך הראש. אז הרופא אמר, טוב, בוא רגע נחתוך את החוט הזה שנוכל להיכנס פנימה. אומר לו, לא, אם אתה תחתוך את החוט, האוזניים יפלו. זה מחזיק את שני האוזניים. אין לו כלום בתוך הראש, קש. ודרך כלל, מי שאין לו הרבה שכל, תמיד הוא עושה יותר רעש מהחכמים שלידו. שימו לב. הגמרא אומרת, איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. מה זה איסטרה בלגינה? מטבע קטן בקופה של צדקה, הרבה הרבה רעש זה עושה, כמה? 10 אגורות, רעש, כל השכונה רועשת. אבל אם זה מלא בשטרות של 100 דולר, דממה. אפילו אם זה מלא במטבעות של 10 שקלים, מה, 100-200 מטבעות בלחץ, כלום. 10 אגורות, רעש, צלצולים, הרבה פעמים זה ככה, הרבה פעמים זה ככה. וגם, אני אומר לכם גם, שתבינו את הנקודה, אני זוכר לפני 18 שנה, קראו לי לדבר באיזה מקום, אז הייתי דרשן די חדש, 3 שנים, אולי הייתי 2, ואמרו לי, יש פתיחת מקווה בברוקלין, יהיו שם כמה רבנים, אנחנו רוצים שתבוא לתת את המצגות. עכשיו, אני באתי, לפני 18 שנה, הייתי צעיר מאוד, אז לא היה לי עדיין ניסיון, דרך ארץ, לא היה אפילו 10% מהתורה של היום, אחרי כל כך הרבה שנים. אז התקיים בי דברי חז"ל, איסטרה בלגינה קישקישקריה. אני באתי לשם, ואני רציתי לדבר הראשון. ומי ישב שם? אני לא ידעתי האמת מי זה, ידעתי שזה חכם גדול, אבל אז לא ידעתי מי זה. ישב שם הרב בן ציון מוצפי, לידי. ואני הייתי יכול להיות אפילו לא חצי מהגיל ממנו, לא עשירית מהתורה שלו, אפילו לא אחד חלקי, לא יודע מה, 1,000. ואני רציתי מהר לעשות את השקופיות, להיות הראשון. מזל שהם לא נתנו לי,
אני רק מראה לכם מה זה, איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. דרך אגב, אני חושב שהיום זה ההזכרה של אבא שלו, הרב מוצפי, זה היום. סלמן מוצפי. שומעים? באופן כללי, אבל הבנתם את הנקודה. כמה שאתה יותר ריק וחסר ניסיון, אתה חושב שאתה מלך העולם. כמה שאתה משכיל יותר ומנוסה, אתה מבין, עדיף לשתוק. עוד לא הגענו לאחוז ממה שצריך בחיים. זה עניין של זמן, לוקח לפעמים זמן. יש עוד הרבה דברים בעניינים של דרך ארץ. למשל, שעת לילה מאוחרת, אסור לעשות רעש, יש שכנים בבניין, רעש, דפיקות בדלת, צפצופים מלמטה, מה אתה מענה את השכנים? אסור לעולם לחסום חנייה של שכן, אפילו לא שתי דקות, כי אם פעם אחת הוא יבוא בשתי דקות האלה, והוא עכשיו ממהר, הזעם יעלה לו לראש, ואז שאתה תבוא עם הכיפה שלך, הוא כבר יתחיל לצנות דתיים ל-20 שנה בגללך. ומי יודע איזה נזק הוא יעשה יום אחד לחרדי בגללך. עכשיו היינו בניחום אבלים של הבחור שנפטר פה שלב, שם זכינו לקיים מצוות ניחום אבלים. לא יודע, מישהו שם חסם את החנייה, הייתם צריכים בזמן שהתפללנו מנחת תפילת 18, איזו שכנה חילונית התחילה לצרוח. באיזה צעקות, שיזיזו את האוטו ונהיה חילול השם נורא. ואותו אחד בטוח שלא היה לו כוונה לעשות חילול השם, אבל חסם את החנייה. צריך לחשוב על זה, חכם עיניו בראש. יש איזה אחד, הסיפור הזה אומרים שזה היה פה בחולון, שהוא נהג מסעית של מלט. מכירים את המסעיות, את המערבל הזה? שנוסעים זה מסתובב, מערבל את המלט. עכשיו הוא פנאט. פנאט! הוא לא סובל שמישהו חוסם לו את הכניסה לחנייה, יש לו בית פרטי, הוא שם שם שלטים, אל תחנה קרוב לכניסה. הוא מגיע עם המסעית, הוא רוצה להיכנס ככה ברוורס, קשה, מסעית ארוכה. אז אם מישהו מתקרב יותר מדי, הוא לא יכול לתמרן. זה מכניס אותו לעצבים. טוב, אז אנשים קלטו, עשה להם קווים על הרצפה, תיזהר עד לכאן. יום אחד הוא מגיע, לא רק שחסמו לו את החנייה, מישהו הכנה לו בתוך החנייה. מכונית עומדת לו בתוך החנייה. הוא ראה כזה דבר, העצבים עלו לו לראש, פתח את השביל של המלט, יצק את כל המלט על אוטו חדש, חיסה את כולו במלט, לקח את העט בצדדים ככה, לצמיד לדלתות, שגם אם הבן אדם ירצה להיכנס לאוטו, הוא לא יכול להיכנס. סגר הכל, את המנעולים, הכל. תוך 5 דקות הכל התייבש. נרגע. איך אומרים? הקריזה שלי נרגעה. אחרי שעשה, שם שם את המסעית, עכשיו בוא נראה מי יבוא וינסה להוציא מפה את האוטו. נכנס לבית, בלונים, כל האחים שלו, אחיות, שכנים. מזל טוב! מה זה? יום הנישואים ה-25 שלך ושל אמא, אבא. מזל טוב! 10 אחים ואחיות, כל אחד שם כסף, קנינו לך סוף סוף אוטו חדש. ואין ביטוח. איפה האוטו? בחנייה, לא ראית? מעשה שהיה פה. הלך האוטו. רואים מה זה עצבי? כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. על מה שדיברנו, יש עד כאן שאלות? הכל ברור? למדנו שיעור בדרך ארץ? הכל ברור. עכשיו בוא נתחיל, סיימנו את ההקדמה, עכשיו מתחילים הפצצות. תירגעו. בקיצור רבותיי, בתורה יש מצוות בין אדם למקום ומצוות בין אדם לחברו. נכון שמצוות בין אדם לחברו הן חשובות מאוד, כמו שמניתי עכשיו. אבל כשמתבוננים בתורה על איזה מצוות ועבירות יש שכר ועונש יותר גדול, על מצוות בין אדם למקום
או מצוות בין אדם לחברו? מה אתם אומרים? איפה יש עונשים יותר קשים? מי מקבל עונש יותר גדול? גנב שצייר את החבר שלו, או אחד שחילל שבת שנייה? אדם עכשיו מיידוף, גנב 100 מיליון דולר למשפחה, גמר אותם. 50 שנה חסכונות, ירד לטמיון. מה העונש שלו בשמיים? צריך לשלם כפול. גנבת 100 מיליון, אתה חייב 200 מיליון. עונש מוות יש? לא. אדם חילל שבת, מה כתוב בתורה? מחלל שבת מות יומת, ונחרטה הנפש האם מישראל. כולם שמים דגש על המות יומת. מוות, סקילה, אנשים לא מבינים מה זה סקילה. פעם אחת היו עושים סרטון, מה זה סקילה? לא היה נשאר מחלל אחד שבת בכל העולם, אם היו רואים מה השם אמר לעשות לו, על זה שהוא מדליק חשמל ואש ואת המכונית בשבת. אם הוא היה רואה, מה, ככה השם אמר לעשות לי, אני היהודי הנחמד, החילוני מהשכונה? מה, אני לא כזה בן אדם רע. אפילו אייסיס, דאש, לא עושים כאלה עונשים. תסתכלו מה הם עושים לאנשים, שוחטים אותם, שורפים אותם. זה פחות מעונש סקילה של מחלל שבת בתורה, שעל השם אומרים, השם הוא הרחמן. הם לא יודעים. אין את זה על גנבות, אין את זה על חוסר נימוס, אין את זה על כלום. על מה יש את זה? עבירות בין אדם למקום. אסור להזניח את זה. יש הרבה חילונים אומרים, תשמע, אתה דתי במצוות בינך לבין הקדוש ברוך הוא, ואני טוב במצוות בין אדם לחברו, אז אתה לא יותר טוב ממני. לא נכון. אם עכשיו היה סנהדרין, אותך היו מוצאים להורג 700 אלף פעם ואותי לא. נכון שהייתי מקבל עונשים גם כן, ודאי. הרי על מה דיברנו היום? על דרך ארץ, על מצוות בין אדם לחברו, ודאי, יש על זה עונשים. אבל כל המצוות בין אדם לחברו, אין שם סקילה, אין. סקילה, קראת ונחרטה הנפש האם ישראל, זה על עבודה זרה, על אכילת חמץ בפסח. אדם אכל פיצה בפסח, יותר גרוע מלגנוב 100 מיליון דולר מחבר שלו. פיצה אחת, שני נגיסות, כזית חמץ בפסח, כמה זה חמור. מי היה מעלה בדעתו שאתה כוס בירה בפסח, כוס קוניה, וויסקי, כוס וויסקי בפסח, כוסית, מה עשה? אכל גם מצות בליל הסדר. תודה רב, אני מעדר גם כמו בקיבוץ, גם כמו בבני ברק, יוצא לכל השיטות. כוסית וויסקי, אין לו חלק לעולם הבא. נחרטה הנפש האם ישראל. מה זה, צחוק? כמה זה חמור. כמה השם אמר שזה חמור. מה, אתה אוכל חמץ? אחרי שגאלתי אתכם ממצרים, אכלתי אתכם מצות במדבר, ביקשתי לכם פעם בשנה לעשות זיכרון לנס, אתה מזלזל בי, יורק עליי? אני נותן לך חמצן ואתה יורק עליי? עושה ממני צחוק? מתעלם ממני? שבת, מה זה שבת? זכר ליציאת מצרים. מה זה תפילין? זכר ליציאת מצרים. מה זה מצה? זכר ליציאת מצרים. מה זה כל הדברים האלה שעושים? כמעט הכל זכר ליציאת מצרים. הכל זכר ליציאת מצרים. מה זה סוכה? זכר ליציאת מצרים. שימו לב, כל המצוות, מה אומרים? זכר ליציאת מצרים, בנוסח. הכל זכר ליציאת מצרים. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. את זה שוכחים, את הסוף. כל הסיבה שהוצאתי אתכם ממצרים זה רק בשביל שתהיו בניי, תלמידיי, ואני אביכם ומלככם, אבינו מלכנו. רק בשביל זה הוצאתי אתכם מצרים. אם אתם רוצים להיות אחד הגויים, מי היה בכלל מוציא אתכם ממצרים? כל הסיבה שגאלתי אתכם זה בשביל שתהיו בנים, שתהיו עבדי השם, שתהיו אסירי תודה, שלא תהיו כפויי טובה, שתקיימו את הברית שקראתי אתכם בהר סיני. כל הסיבה שהוצאתי אתכם ממצרים זה כדי לתת לכם תורה מלשון הוראה. מה זה תורה? ציווי. מה אומרים בברכה? ברוך אתה השם אלוקינו
לא אומרים אלוקים, ברוך אתה השם אלוקים, אלוקינו, שלנו, אלוקינו, מלך העולם, אשר קידשנו, מקדש אותנו, באיך, איך מקדש אותנו? אומר לנו לעשות פרצופים? מה זה מקדש אותנו? זרק עלינו גשם מן השמיים? אשר קידשנו, איך? במצוותיו. שמת מזוזה, התקדשת. שמרת שבת, עשית קידוש, התקדשת. שמת תפילין, התקדשת. התלבשת כמו בת מלך, התקדשת. קראת תהילים, התקדשת. התפללת תפילת 18 מאום קדליבה, התקדשת. מה זה קדוש? מובדל. מה זה קדוש? מובדל. קדוש זה לא גלימות והצגות וסקנים וכל מיני מרחצאות, זה לא נקרא קדוש. תקראו ברמח"ל למסילת ישרים, קדוש פירושו אני לא גוי. כמה אנשים פה בארץ עם כיפה על הראש יכולים להגיד אני לא מתנהג ומתלבש כמו גוי? כמה? אתה בא פה לבתי כנסיות, 300 איש, כולם עם ג'ינסים, ג'ינסים עם חורים, קוקו, זנף סוס, כיפה בגודל של שקל, עגילים, הכל, טלפון מלא בזוהמה, והוא חושב שהוא דתי. חי בדמיונות. יבוא יום אחד, יעמוד מול הקרש ברוך הוא, יגיד לו, אתה דתי? הוא אומר, בטח, מה? באתי לבית כנסת 3 פעמים ביום, מה זה לא דתי? אשתי הלכה למקווה, מה זה לא דתי? עשיתי, שמרתי שבת, לא הדלקתי טלוויזיה בשבת. אבל למה הדלקת במוצאי שבת? מה, גם זה אסור? מה כתוב בתורה? לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. סרטים שמראים פה זה זוהמה הכי גדולה. בשעה 8 בערב מראים גבר מנשק גבר בטלוויזיה, והילדים הדתיים שלך מהתלמוד תורה רואים את זה. איך לא הרקת את עצמך שקרה כזה דבר? אם אצלי היה קורה כזה דבר, חודש הייתי בוכה שהבן שלי היה צריך לראות כזה דבר. מהטלוויזיה המזוהמת הזאת של השמאלנים פה, שונא השם, מה הם שמים כאן, איזה זוהמה, בלי בושה בכלל. שאני הייתי ילד, גם החילונים שלטו בטלוויזיה, אבל היה להם כבוד, היו שמים כאלה דברים בטלוויזיה? איזה הורה היה מסכים שהבן שלו יישב אחרי שעה 11 לראות דברים שהיו מראים בשעות מאוחרות? מי היה מראה כאלה דברים בטלוויזיה בכלל? היה קווים אדומים, נפרצו כל הגדרות, אין קץ לזוהמה שיהודי יכול לדרדר אליה. לא סתם כתוב, ישראל אז שבאומות, או שאתה הכי, אז הכוונה קיצוני, או שאתה הכי טוב או שאתה הכי חלאת המין האנושי, אחד מהשתיים, אין באמצע. או שאתה הרב אלישיב, חכם עובדיה, חכם בן ציון, הרב משה פיינשטיין וכל האחרים, או שאתה נהיה מחבל מעזה, מתפעם, בדיוק כמו אתה מתנהג. הוא יותר טוב ממך, אשתו יותר צנועה מאשתך. יש דברים הוא לא יוכל, יש דברים הוא לא יראה לילדים שלו, מוחמד הרוצח. לא לשכוח לעולם שאת מייסד החמאס יסין, אחמד יסין, ימח שמו וזכרו, על הכיסא גלגלים שלו, טייס חיל האוויר פוצץ לו את הראש בחמש בבוקר אחרי שגמר להתפלל. חמש בבוקר יצא מהמסגד אחרי שהתפלל, קיבל, התפלל טוב. קיבל פגז לפרצוף, מייסד החמאס. בשביל מה שמראה לנו את הדברים האלה? להראות אוי לבושה אוי לחלימה. מחבל רוצח ילדים, רוצח נשים, חלאה כזאת, בחמש כבר גמר להתפלל, ואני בשמונה רק הגעתי לחלום השלישי. כבוד הרב, יש מניינים בעשר? הייתי באיזה מקום, בעשר רק מתחילים. הבנתם? אז יש הרבה עבודה, זה לא צחוק. להיות שומר מצוות זה לא קייטנה. אדם לעמל יולד. אדם לעמל יולד. לא באת לפיקניק. כמה חילונים בכלל יודעים שראש השנה זה יום הדין הגדול והנורא שיכריע להם את הנצח נצחים, בזמן שהוא עם הקרש שלו בחוץ עם הגרעינים ומשחק מתקות ומנפנף במנגל ואשתו מסתובבת ערומה ליד כל הגויים בטבריה או באילת, ובכלל אפילו לא מבין שעכשיו עוד כמה שניות ידונו אותו לנצח נצחים.
אותו ואת הילדים שלו ואת אשתו, והוא עסוק עכשיו במנגל, אוכל בשר, לא יודע איפה הוא קנה אותו. בכלל אפילו לא יודע. הוא עכשיו עסוק באונייה, בחסקה, שחק. 70% מהעם זה ככה. ראש השנה, יום הדין, לא יודעים בכלל מה זה. יום כיפור, באים בסוף לשמוע שופר. עומדים קצת בחוץ, טו טו טו, יאללה, יצאתי לידי חובה. מי אתה מדמיין דמיונות? זה היהדות? תדעו לכם, זה מתחיל בדברים הקטנים. מי שיקח ממני עצה הוא יצליח. דבר ראשון, תתחיל לשנות איך שאתה מתלבש. מספיק כבר עם הג'ינסים המטופשים האלה ותרבות הגויים וכל החורים והברכיים בחוץ וכל מיני שטויות וכל מיני טלאים. יש דברים שאפילו מחבלים לא התלבשו ככה. תתחיל להתלבש כמו בן אדם, נעליים כמו בן אדם. אתה לא צריך להיות יוצא דופן שכולם יסתכלו על הנעל שלך made in Paris, שאיזה אחד לא רוצה להגיד לכם מי המציא. הוא מכניס את הנפש שלו ביצירות שלו. מה אתה חושב? אתה לובש את זה, אתה נהיה כמוהו. תתחיל להקפיד איזה מוזיקה אתה שומע. אסור לשמוע מוזיקה של כל הפריצות והזנות של הגויים, כל הדברים של כל מיני זמרים פה. זה משפיע, מתמת את הנפש. צריך לשמור על העיניים. לא באת לעולם להסתכל על בחורות הולכות כמו בעלי חיים ברחוב. זה מתמת את הנשמה. אחר כך הוא מתפלל למה הוא לא יכול ללמוד תורה. אייפונים, כל הדברים האלה. אם אתה ראית שנכשלת מספיק פעם אחת בטלפון שלך בראיות אסורות, אין לך רשות יותר לגעת בו. זהו זה, זה כבר מציאות שאתה יכול להיכשל גם פעם שנייה. פעם אחת מספיק לאדם ירא שמיים, הוא לא חוזר. האדם שחוזר על אותו אבון פעם שנייה זה כמו כלב שהקי, הסתובב וחזר ואוכל את מה שהקי. ככה חז"ל אומרים. אם אתה תחזור ותיכשל פעם, פעמיים, שלוש, הרגל נהפך לטבע. זהו, זה הטבע שלך עכשיו. נהיית האדם פרוץ. כמה ילדים חסידים נפלו, הם היו קדושים וטהורים במדרגות הכי גבוהות. רגע אחד שנתנו להם איזה טלפון לראות משהו ופתאום נכנס להם ג'וק בראש, וואו, זה מעניין. ומכאן הדרך לאיבדון היה עניין של יומיים. וכמה עכשיו קשה להחזיר אותם למוטב. שנה ופירש קשה מכולם, כתוב. מי שהיה דתי ועזב, הרבה יותר קשה להחזיר אותו, כי כבר הזכות שלו ירדה מאוד. היית אצלי ועזבת, בעדת בי? מילא לא הגעת אליי, בסדר. היית אצלי בבית וירקת עליי והלכת, עכשיו אתה רוצה לחזור? אחד שלא זכה להגיע, עשית מסיבה, נתקע בדרך, לא בא. מי יותר גרוע, הוא או אחד שהגיע, ירק על האוכל שבישלת והלך? מה השאלה בכלל? זה לא שהוא לא יכול לחזור. באיזושהי סיטואציה, אם הוא יחזור בתשובה, הוא יכול לחזור. אין, עד הרגע האחרון עוד אפשר לחזור בתשובה. אבל זה מתחיל בדברים הקטנים. להקפיד בקשרויות, אל תחשוב על מחיר האוכל, זה שטויות. מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה, מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. מה הפירוש? תשרי, ראשי תיבות, תף, תורה, שין, שבת, שבתות, רש, ראשי חודשים, יוד, ימים טובים. מה הפירוש? ראש השנה, השם גוזר לך כמה תרוויח השנה. 200,000 שקלים. זה המשכורת השנתית שתרוויח השנה. עליות, ירידות, בונוסים, הפסדים, רווחים, 200,000 שקלים. זהו. זה המשכורת. אבל מה נעשה? עכשיו אמרו לך שהבשר שאתה קונה הוא לא כשר. יצא על זה עוררין, ספק. ויש עכשיו כשרות שכולם מודים שהיא טובה מאוד, מחמירים מאוד. זה לא בכמויות סיטוניות, זה יותר עבודת בית. עולה 30% יותר. אז עכשיו, אני קונה כל שבוע אוכל לשבת, עולה לי כך וכך, עכשיו אני אשלם עוד 30%, זה עוד 100-200 שקלים בחודש. אין לי, אני לא יכול עכשיו לשרוף. ככה הוא חושב, טיפש. אתה תעשה את רצון השם והשם יגרע ממך? מה חשבת? איפה ההיגיון שלך? חבר שלך הולך, עושה טובה, רץ. עכשיו יש ברחובות באמריקה מכניסים מטבעות במיטרים שם, מכניסים מטבעות.
עכשיו אתה רואה, איך קוראים לזה בעברית? מתחן, נכון? מתחן. עכשיו אתה רואה, הפקח בא לרשום $100 רפורט, ובא איזה יהודי עם כיפה, לא יודע מי הוא, בא ושם בפנים מטבע. אנשים עושים את זה. מסתכל על הגוי, לא תיתן רפורט, מכניס לו בפנים. חסד, מה? שכונה של חרדים. זה בטוח, זה אוטו של יהודי. לפעמים גם אתה רואה את הספרי קודש בפנים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, נה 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 נח נח. יש כל מיני סימני היכר, כן? או רואים שזה מיניבן, אז יודעים, זה חסיד סאטמר, ארוך השם, כל החבילה בפנים. יש סימנים, שם מטבע, מה קרה? שם את השקל, ניצלת אותו $100, יש חסד יותר גדול מזה? עכשיו אתה ראית שהבן אדם עשה לך כזה חסד, רצת, ירדת, פח, נבל. מי הרשה לך לשים זה ולהציל אותי $100 הפסד? מה יגידו עליך? נבל? אתה אבא של הנבלים אתה. אין יותר חלאה, אין אדם יותר כפוי טובה ממך. הבן אדם הלך, לא מכיר אותך, שם כסף בשביל שלא תקבל רפורט, ואתה הולך יורק עליו, אז מה אתם אומרים, שהקדוש ברוך הוא יותר גרוע ממנו? שאתה תקריב למענו והוא יעשה לך ככה? איפה השכל שלנו? איפה? העמוד הזה יותר חכם לפעמים. איפה השכל של הבן אדם? אני אכניס את הילדים שלי לתלמוד תורה יותר יקר, ובסוף השם יזרוק אותי למות ברחוב? וזה שמכניס לילדים שלו כל מיני שטויות וכפירה, אז הוא יהיה לו טוב, ואני שמשקיע בחינוך, שרוצה שהם יהיו צדיקים בישיבה טובה, אז השם יכניס לי סכין בגב. מחבל אחד שירה והוא דילג על יהודי אחד, אחד שהיה עובד פועל ניקיון, אני לא זוכר, זה היה לפני הרבה שנים. אז אמרו לו, למה אבא לא ירית? הוא אמר, הוא בן אדם טוב, לא רציתי להרוג אותו. מחבל, שונא יהודים, גם אותו שונא, אבל הוא ריחם עליו. למה? הוא בן אדם טוב. אז מה? הוא יותר טוב מהשם? אתה תהיה טוב, תקפיד בכשרות, תוותר על התאוות שלך, תשלם עוד 30%, בסוף השם יגיד לך, איך מפה? דרך כך, סתירה ולך. אלא מה? מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. כל מה שתשקיע בתורה, עליי. הנה כרטיס אשראי, גאץ, חופשי. סמוך עליי ותראה שאני משלם לך הכל. סעודות של חג, עליי. הכל עליי, שבתות, עונג שבת, עליי. פעם אחד אומר לי, הציעו שידוך לבת שלי, זה הבן אדם. אומרים עליו ככה, אומרים עליו ככה, אבל אני חשוב לי שהוא באמת יהיה בעל אמונה. לא רוצה אחד שאין לו אמונה, וזה יביא לנו הרבה צרות. אני מחפש אחד בעל אמונה. מה אתה מציע לי? אמרתי לו, שלח אותו לקניות ביום שישי, קניות לשבת, ותעקוב אחריו. תראה אם הוא משווה מחירים. אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, מה זה שייך? אמרתי לו, אם הוא בא למדף, רואה איזה 4 שקלים, שם בעגלה, הולך, פתאום ראה את זה ב3.5, מחזיר את זה, לוקח את זה. סימן שאין לו אמונה בהשם, כי כתוב, כל צורכי שבת עליי. מה אתה קונה את הזול? קנה את הזיתים הכי טובים, קנה את הנקניק הכי טוב, קנה את היין הכי טוב, ותסמוך על השם, הוא נאמן לשלם לך את מה שהוא הבטיח. זה הבטחה. לבוא עליי ואני פורע. רק מה הבעיה? אנשים שקוראים לעצמם חרדים, אין להם אמונה בכלל, בכלום, אפילו לא באחוז. אם אדם היה לו אמונה, הוא היה רב עם יהודי על כסף? כל הון שבעולם הוא לא היה רב איתו, מתבזה, בתי משפט, עורכי דין, כללות, איומים, מאפיה, עולם תחתון. הדייר שלו מאחר ביומיים בשכר דירה, הוא כבר מתקשר לטוני. טוני, I got a job for you. Yes, Mr. Cohen, what's the job? רחוב כך וכך, כתובת כך וכך. כמה החוב? $100. שבור לו את העצמות. שילמד לא להתעסק איתי, והוא קורא לעצמו דתי. שומעים? אלמנה עם ילדים, מת בעלה, רוצה לזרוק אותה לרחוב. יודע שהיא תגור ברחוב עם הילדים, בחורף, בקור.
למה? היא צריכה לשלם $1,000 שכר דירה. איפה הלב שלך? כסף, אתה מוכן לעשות כזה דבר לאלמנה עם ילדים? אתה קורא לעצמך חרדי? בשנייה אחת כל הדת שלך התבטלה לאפס. הכל בלוף. למה אתה שומר שבת? פחד מהעונש, פחד מהאושוויץ. גם הנאצים היו שומרים שבת, אם הם היהודים שהם לא ישמרו יכניסו אותם לאושוויץ שהם בנו. זה לא אומר שהם מאמינים בהשם. יש הרבה אנשים, כל מה שהם עושים זה רק מפחד מהעונש, זהו. שום דבר אחר לא, אין לא אהבת השם, לא כלום. רק העיקר שאני לא יענש. ומה אם כתוב ואהבת את השם? לאהבה ולעירה, לא רק עירה, גם אהבה צריך. 20 שנה לא פיתחת אהבה לבורא? איך זה יכול להיות? דבר נוסף בענייני דרך ארץ, זה איך אתה מתנהג לאשתך ולילדים שלך. זה אולי הכי חשוב. יש אנשים הם אנשי חסד גדולים מאוד לכל העולם, אבל את הנשים שלהם הם לא מחשיבים בכלום. רק תלונות, חוסר הכרת הטוב, לא מעניין אותו שהיא לבד, לא מעניין אותו כלום. אתה עושה פעולה, קודם כל אתה צריך לבקש רשות מאשתך. אני רוצה לנסוע לנסיעה עסקית. שבוע אני לא יהיה. את מסכימה? תרוויח הרבה כסף. נרוויח כך וכך כסף, אין ברירה, אנחנו צריכים פרנסה, את מסכימה? לא, לא, אני לא במצב רוח עכשיו להיות לבד שבוע, אין שום בעיה. אני אשאר, אני אבטל את הנסיעה. זה נקרא בן תורה, מה זה? כסף מצדיק הכל? איך אתה מתנהג לילדים שלך? יום כיפור מגיע, אתה מבקש מהילדים מכילה? מי הם בכלל שאני אבקש מהם מכילה? שיגידו תודה שיש להם מה לאכול, בזכותי, כוחי ועוצם ידי. בחיים הוא לא אוסף מהשולחן, בחיים הוא לא שוטף כלים, בחיים הוא לא מוריד את הזבל. אף פעם הוא לא אומר תודה שהכביסה תמיד מוכנה. כל דבר שהיא עושה הוא קוטל אותה. אין לו סבלנות בשבילה. את לא רואה שחזרתי מהעבודה, את מבלבלת המוח עכשיו? בשביל זה באתי הביתה, ככה הוא מדבר איתה. הוא חושב איזה צדיק, וואי וואי וואי. הוא היה היום בדף יומי. דף יומי הוא היה, שלא לדבר על ביזיונות ומכות ובגידות, זה אני כבר בכלל מתבייש אפילו לדבר על זה, כן? מה שאני שומע פה מהאנשים ובכלל בכל העולם, זה לא רק פה. אם אתה לא מתנהג לאשתך כמו מלכה, אתה אפס. איזו המכובד המכבד את הבריות. ולמי אתה צריך הכי הרבה לכבד? למי שאתה חייב הכי הרבה. חכם בן ציון אבא שאול, הצדיק הגדול, הענק, המקובל הכי גדול, צדיק הכי גדול, חכם הכי גדול, מלומד ביסורים הכי גדול שהיה בדורנו. כל המעלות היה לו, הכל, מלא ביסורים, שיתוק. 13 לידות אשתו היה לה, 12 נפל. אחד רק נולד, בן אחד. 12 הפלות נפל התינוק, אתם יודעים מה זה? עד שנולד אחד, בן אחד היה לו, זהו. בלוויה של רבי יעקב מוצפי, הוא שכב ככה על יד הקבר, בכה, קיבל שיתוק. חצי גוף משותק. ועוד כהנה וכהנה, הוא אמר לבן דודה שלי, שהוא בעצמו תלמיד חכם גדול, הוא היה תלמיד שלו הרבה שנים, שהוא הלך לתת חוגי בית, מה שנקרא הרצאות. היה הולך, הוא אמר לו, כמה פעמים בשבוע אתה הולך? אומר לו, כל לילה. אומר לו, ואשתך מסכימה? אומר, לא תמיד. לפעמים קשה לה להיות לבד בערב. אומר, לא שווה, אל תלך. אמר לו, כבוד הרב, כל ערב אני עושה איזה 3-4-5 שומרי שבת חדשים. הצלת נפשות! אז מה אתה אומר לי, לבטל את זה? בגלל שאשתי עכשיו משעמם לה להיות בבית שעתיים עד שאני בא? אמר לו, כן, תבטל את זה. חתמת בכתובה, אתה חייב לעמוד בהתחייבויות שלך. בעל יש לו התחייבויות, זה לא צחוק. ההתחייבויות קדמו למצווה שבאה אחר כך. זה מצווה הבאה בעבירה, אינה מצווה. הצלת נפשות. כל העם הציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל את כל העולם כולו. התלמיד חכם מספר אחד שהיה, מה אמר לו? זה לא מצווה. שימותו חילונים, אין להם עולם הבא.
יכול להיות אלף חילונים יצאו מהם, כולם יהיו גויים, ימותו בלי עולם הבא, בגלל שאשתך תפגע בבית פעם אחת, זה לא שווה כלום. נו, ואנשים שלא הולכים להחזיר בתשובה, לאן הם הולכים? שחק קלפים. רבקי, החבר'ה, יש, איך קוראים לזה? פרטיה. הולכים פה לקזינו. בואי, תבואי גם את, הרי יודע שהיא לא תבוא. תבואי גם את, מה אני אעשה שם בכלל? תסתכל על כל המאמרים שם, מה היא תעשה שם? בן תורה הולך למקומות כאלה? יש משחק. איך היום ראינו פה, פה באילת, קפיטריה, זה פה היה? ליגת האלופות. איך קראו לחנות הזאת? מספרד ליגת, מספרד ליגת האלופות. לא ידעתי אם לצחוק או לפקוט. זה כבר נכנס בתוך הדם של האנשים, התרבות יוון הזאת של הספורט. למה הוא לא קורא לזה מספרת רשבי? מספרת הצדיקים. בסדר, נו. בכל אופן, הבנתם את הנקודה? אם הדברים כאלה גדולים אמרו לך, ועזב את אביו ואימו ודבק באשתו, יש כאלה מתחתנים, אבל בעצם נשארים אצל ההורים. הוא נשוי, אבל הוא סתם, אשתו כאילו היא סילביה מפורטוריקו. כמו סתם סילביה, נקי פה טוב, שהאוכל יהיה מוכן. כבוד הרב, אני רוצה להתגרש. מה קרה? אין סעודה חמה לפעמים כשאני מגיע מהעבודה. היא אומרת לי, שם שמתי לך אוכל במיקרו. איך אתה יכול להיות כזה נבל כפוי טובה? היא קמה בשש, התפללה, קראת תהילים, הלבישה את הילדים, העלתה אותם לתלמודי תורה, לישיבות. אחר כך לפעמים גם היא עובדת מחוץ לבית עד אחד, שתיים, חוזרת, שוטפת, מנקה, הולכת לסופרמרקט, קונה, הלכה לבנק, עשתה הפקדה, הביאה את הדואר, הגיעה, לפעמים נרדמה, לא עשתה הסעודה. חוזר המלך אחשוורוש, נכנס, מה זה? שמתי לך פיצות במיקרו, פיצות תתני לאבא שלך, מחר בתשע בבוקר ברבנות. פעם בא לי איזה אחד כזה עם מנטליות מוסלמית, קראתי אותו, כל העצבים שלי הוצאתי עליו. מאז ותשקוט הארץ 40 שנה. שאתה אומרת לי, אתה לא מאמין, הוא אוכל חומוס עם בייגלים. אין ברירה, מה שלא הולך בכוח, הולך בעוד יותר כוח. לפעמים, לפעמים גם מוח. טוב, שאלות. בואו נתחיל קצת עם שאלות. יש לנו נסיעה ארוכה, כן. בקשר לקשרות, מה שקורה מבחינת הבשר, בית הכושב אומר, תקשורת לא להסתכל, אבל יש הרבה... יש מאומות פה בארץ בקשר לבשר, לעופות, לקשרויות. אמרתי את זה כמעט בכל לילה, שאלו אותי את אותה שאלה פה בארץ. אני לא יודע להמליץ או לפסול קשרויות פה בארץ, כי אני לא חי פה. אני לא יודע איפה הם שוחטים, אני לא מכיר את השוחטים, לא יודע מה רמת הכשרויות. זה צריכים לשאול רבנים גדולים שאינם נגועים בדבר. רב שאין לו כשרות משל עצמו, שהלך וחקר ובדק ואומר לך תקנה פה, סמוך עליו. רב שיש לו כשרות משל עצמו, אי אפשר לסמוך עליו, כי יכול להיות שהוא פוסל את השני בגלל שהוא רוצה שתבוא אליו. צריכים מישהו ניטרלי, הבנת? ואם המישהו הזה הוא תלמיד חכם שיודעים עליו שהוא ירא שמיים, הוא לא יכניס סתם דברים לפה, אתה שואל אותו, כבוד הרב, איפה אתה קונה בשר? אצל זה וזה. גם אתה תקנה שם, זה הפתרון. ואם יגיד לך אין מקום לקנות בשר, אין אצלנו בעיר אף מקום כשר, שמע בקולו. ואם יגיד לך אני קונה שם, בדקתי, הלכתי, ראיתי, הכל 100% שם, נגמר הסיפור, יש לך מי לסמוך. ככה זה כל התורה, הוראת חכם. היום יש גם הרבה פוליטיקה, תדע לך. ייתכן שחלק ממה שטוענים זה אמת, אני לא אומר שלא. לא מסתבר שיהיה כל כך הרבה עשן בלי אש, כן? יש דברים בגו כנראה, אבל יש גם הרבה הגזמות. אני אתן לך דוגמה. פעם באמריקה שאלתי אחד רב שהוא מומחה לכשרויות, אבל יש לו כשרות משל עצמו. זו הבעיה, שים לב.
שאלתי אותו, אנחנו קונים בשר מחברת כך וכך שהמליצו לנו שהיא בית יוסף חלק מהודר. אמר לי, אם אני הייתי ספרדי, הייתי חושש לספק טרף. לא אמר לי, זה טרף. הוא יודע שזה לא טרף. אבל הוא רוצה להביא איש אותם בעיניי שאני אעבור לקשרות שלו. יש שני קשרויות, הבנת? אם אני לא אקנה מהם, ממי אני אקנה? ממוחמד? רק אליו. ואז אני הייתי נאיבי, לא קלטתי את זה. יש דברים לומדים עם הזמן, עם הגיל. כל שערה לבנה זה עוד שיעור בחיים. אז אני האמנתי לו, הפסקתי לקנות משם. בסוף יום אחד התברר שהקשרויות שלו על הפני פנים. לא, לא ספק תרף, ודאי תרף. הבנת? מה אתה רואה מפה? שמי שהוא בתוך השוק, לא שואלים אותו. הכיס יתגבר על השכל. שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. הבנת? שני חנויות, שוארמה מימין, שוארמה משמאל. לא באים שואלים אותו איך השוארמה של זה ממול. לפעמים הוא יהיה אדם גדול בעל שיעור קומה ויגיד האמת טובה מאוד, אבל זה נדיר. הוא יגיד, תשמע, אפשר לסבול את זה, זה לא עד כדי כך גרוע. יש כאלה מלכלכים בסטייל, לא ישר מחבל, צועק, יורה, אומר נקי, נחמד, הכל. רק פעם שמעתי שאיזה מישהו הבריח לפה בשר חמורים, פעם אחת, זהו, רק פעם אחת. גם הארוטו, מה אתה רוצה? אמרתי שאתה מצוין, נקי וכשר פעם אחת. מה, אני לא אמרתי שאתה לא בסדר? זה היה לפני 10 שנים. אדם פיקח שאמר שהבריקו יש שם חמורים, כבר לא ידרוך שם לעולם. הבנת איך הם עושים? למשל במזוזות זה אותו דבר. אם אתה בא למקום שמוכרים שם מזוזות ומביא לו את המזוזות שלך, הוא יודע שאתה לא מבין בזה. כמה אנשים מבינים עם כיפה על הראש, מבינים בסתם? לא מבינים. אומר, תראה, מזוזה היא לא פסולה אמנם, אבל היא ברמה לא הכי גבוהה. 50% מהקליינטים יגידו, או, כן, זה לא ברמה גבוהה, עכשיו אני מבין למה אני לא גומר את החודש, למה אין שידוך. תגיד, אז יש לך מזוזות מהודרות? כן, יש לי מהודרות, תראה איזה מזוזה, תראה. או, אתה לא מבין מי מלך משמאלך בכלל. יכול להיות ששולחה יותר טוב משלו. ואם יום אחד אתה תחזור, תגיד לו, בואי נה, אני לקחתי את המזוזות האלה למקום אחר, אמרו לי שהן מצוינות. אני לא אמרתי לך שהן פסולות. אמרתי שזה לא ברמה הכי גבוהה. אתה יודע, יש איזה סופר ביפן או משהו עולמי הוא. ביחס אליו, שלך לא מהודר. שקרנים בסטייל. הבנת? כמו האלה מהעיתון. הרב מזרחי אמר שהחילוניות בשואה הצטלמו בעירום עבור הנאצים. שמעת? ומה אמרתי? שהנאצים באו לפני ששרפו את אמותינו בשואה וצילמו אותם, ומרוב שהם היו מיואשות שהולכים לרצוח אותם, הם כבר עמדו בחוסר מעש, והתמונות שלהם בכל המוזיאונים בעולם. ואלה שמסדרים את המוזיאונים, אוי להם יום הדין, בלי בושה, שמים בנות ישראל ערומות במוזיאונים, שכל העולם יבוא ויראו את הסבתות שלנו ככה, 5 דקות לפני שרצחו אותם. אני באתי להגן על כבודם, והכתב עמך שמו וזכרו הרשע הזה, סילף 2 מילים, ועשה חילול השם בכל העולם. וכללות ונעצות, והכשיל אלפי אנשים, שאיבדו את העולם הבא שלהם בגללו. בן אדם שמקלל רב, אפילו לא רב גדול, רב בן 24, חדש, בתחילת הדרך, רק הוכשר להיות רב, יש לו 10 אנשים בקושי במניין, זהו, זה לא רב עובדיה, עם כל הכבוד. קיללת אותו, יכול להיות שאיבדת את העולם הבא שלך, פעם אחת, ואם זה באינטרנט, ודאי איבדת. ודאי איבדת, נגמר הסיפור שלך. אתה יודע מה זה ביזיון תלמידי חכמים? אין תרופה למכתו, אין תרופה למכתו, אין לך פתרון. קיללת תלמיד חכם, אם ביזית חבר טוב שלך, לא תלמיד חכם, כמה פעמים אתה צריך לבקש ממנו מחילה? 3 פעמים. פעם, לך, עזוב אותי, לא רוצה לראות אותך, לך. באת פעם שנייה, אחי, תמחל לי, זה רגע של שטות, טעיתי, אני מצטער על זה, תאמין לי, לך. פעם שלישית באת, עוד פעם באת?
לא ימחל לך לעולם, תסתלק מפה. שלוש פעמים באת, זהו, אתה לא צריך לבוא יותר. אבל אם זה תלמיד חכם, אפילו 100,000 פעם באת, 100,000 פעם, מיליון פעם, כל עוד לא מחל לך אתה גמור. לא יעזור לך כלום, גמרנו, איבדת את הכל. גם תשובה לא עוזר? לא עוזר, תשובה לא עוזר. תשובה על שבת עוזר, תשובה אפילו על אשת איש עוזר, תשובה על רצח עוזר, תשובה כל, על הכל עוזר. גנבת, אתה חייב להחזיר את הכסף, גם עוזר. ביזית תלמיד חכם, אם הוא לא ימחל לך, איבדת את הכל, נגמר הסיפור. ויש כאן כל כך הרבה טיפשים פה בארץ, מבזים, מקללים, מפיצים סרטוני יוטיוב באינטרנט, מבאישים אותם, ממציאים עליהם סיפורים ושקרים. אם הם רק היהודים, איזה גיהנום מיוחד מכינים בשבילם לנצח נצחים, בעד מיליארד דולר הם, לא, הם היו מוכנים לשלם מיליארד דולר להוציא את מה שהם שמו. אבל אי אפשר, גמרנו, מעוות לא יוכל לתקון, זה התפרסם כבר. זה למשל הכתב המטופש הזה. אין קץ לעונש שהוא יקבל. אין קץ. אין קץ לעונש שהוא יקבל. הוא צריך לשלם על כל החילול השם שנגרם בגללו. הוא גמור, הבן אדם הזה מסכן. איפה הוא יתחיל לתקן את הנזק שהוא עשה? נגיד שאפילו עכשיו הוא יפרסם התנצלות. חטאתי, אביתי, פשעתי, שיקרתי, סילפתי, החלפתי כמה מילים ברגע של חולשה, אני מבקש סליחה מהרב. איפה הוא ימצא את כל, אני יודע, 10,000 טיפשים שהאמינו לשקר? הוא לא יכול בחיים למצוא אותם. והם ממשיכים לספר לאחרים, זה כבר נהיה 50,000. ובעוד מי יודע, אולי גם זה יגיע לרצח בסוף. מה, לא היו דברים מעולם? לא כמעט נרצח פה רב לפני חודש בגלל חמומי מוח שהסיתו אותם? לכן, קודם כל צריך להיות בן אדם. אין מלמדים תורה לתלמיד שאינו הגון. קודם כל צריך להיות בן אדם. עכשיו בוא נלמד אותך גמרא, חומש, רש"י. קודם כל בן אדם, אורחות צדיקים, מסילת ישרים, פלא יועץ, מוסר. שרואים שאתה מתחיל להיות בן אדם, בוא נתחיל ללמוד גמרא, בוא נתחיל קצת משניות, בוא נתקדם. קודם כל תהיה, אבל אני כבר שנתיים לומד עוד, שנתיים. תלמד עוד 10 שנים עד שתהיה בן אדם. כי כל המטרה של התורה שתהיה בן אדם, תיקון המידות זה כל האדם. אם תהיה חכם ואין לך מידות, לא הרווחת כלום. אם יש לך מידות ולא תהיה חכם, הרווחת הרבה. אבל אתה לא גאון בתורה, אבל תיקנת את המידות. זה התכלית, לכן נתנו לך תורה, לעזור לך. תיקון המידות זה כל האדם. מי אמר את זה? הגאון מווילנה, לא אני. מה? ספר המידות של נחמן ושל כולם, לא רק של נחמן, של כולם. יש תורה, היא בכל העולם. גם צריכים להיזהר לפעמים, יש אנשים שהם מעריצים חכם מסוים ורק עליו מדברים ורק אותו משבחים ומזלזלים באחרים בלי להרגיש. צריכים מאוד להיזהר בזה. גם אם הוא לא הרב שלך, אתה ספרדי, הוא אשכנזי, אתה ליטאי, הוא חסיד, מה זה אומר? כל בן אדם צריך לכבד את כל חכמי ישראל מבלי יוצא מן הכלל, בין בהוא העדה שלך, בין בהוא לא העדה שלך, בין בהוא לובש כובע פרווה, בין בהוא לובש כובע שחור, בין בהוא לובש כיפה ענקית לבנה. חכם חייב לכבד אותו, אפילו שיש דברים מסוימים שהרב שלך אומר אחרת משלו. קודם כל לכבד, חייבים את כולם. זה לא אנשים מהרחוב בשוק שזה צורק עגבניות וזה צורק מלפפונים. הבנת? זה חכמי תורה. הוא בא, אתה קם, הוא מביא סחורה לשוק, אתה חייב לסגור את הסחורה שלך עד שהוא ימכור. הבנתם? הוא מדבר, אתה חייב לשתוק. הוא אמר משהו, אתה צריך לרעוד כשמקשה עליו. כבוד הרב, מחילה, יש לי שאלת אדיוט, לא הבנתי, לא זכיתי להבין. לא כמו הפלגמטים היום. למה, מי אמר? חושבים שזה איזה ירקן מהשוק. תגיד, מה? מאיפה הבאת את השטות הזו? ככה מדברים, הוא חושב שזה המורה באלף דלת גורדון. אנשים לא מבינים מה זה חכמים. אין פה תרבות, זה הבעיה, אין תרבות. הרבה זה גם לא אשמים האנשים. יש כל מיני כאלה שהם מבזים חכמים, ואלה שמחזיקים מהם, לומדים מהם להיות כמותם. זה הבעיה. תינוקות
שבועים? תינוקות שנשבו, במונחים מסוימים כן, כן. הבן שלי למד בישיבה, והיום הוא עזר את הישיבה, עכשיו הוא קושי קם לתפילות בזמן. מה עושים? להחזיר אותו חזרה. אני אגיד לך מה, תראה. יש דברים שקשה לתקן, זה אחד הדברים שקשה. ברגע שכבר הוא נכנס לכמו דיכאון כזה, יושן, לא עושה שום דבר, קודם כל צריך הרבה סבלנות. צריך הרבה בחיות בתפילה, צריך להתחנן אליו, צריך להציע לו מתנות, שוחד חיובי. אם תחזור להתפלל ותתחיל לי זה, אני אתן לך ככה, אני אקנה לך אוטו, תיקח אפילו הלוואה, שווה לך להציל את הנשמה הזאת. בוא תראה, יש כאן דיסק חזק, מסילת ישרים, הבאתי לכם פה הרבה דיסקים, תנצלו את זה, דיסקים חזקים מאוד, הנה, תן לי רגע, מסילת ישרים, זה הוא ישמע, הוא יקום להיות הראשון במניין. תגיד לו, אני מבקש ממך לשמוע את הדיסק הזה, אני אתן לך 1,000 שקל, שווה לך. תעבוד שעות נוספות, תן לו 1,000 שקל שישמע את זה, מתוך שלא לשמע יבוא לשמע. זה יזעזע לו את הנשמה, הבנת? גם צריך לראות גם מה הילדים האלה רואים. אם יש להם טלפון לא קשר או אינטרנט או כל מיני דברים, זה מטמא את הנשמה, הוא כבר לא יכול להתחבר לתפילה יותר. הוא לא יכול להתחבר להשם. זה טובל ושרץ בידו. סליחה? גם מאכלות לא קשרים, לפעמים הוא הולך למקומות, אוכל עם החבר'ה, דברים לא קשרים. נכון? אמרתי לך, בעיקר צריך הרבה סבלנות והרבה בחיות לקדוש ברוך הוא. וצריכים גם לדעת איך לחנך את הילדים מלכתחילה כשלא נגיע איתם למצב הזה. כי לפעמים שכבר הגעת איתו למצב הזה, אחרי שלמשל, יש אנשים שהם אובססים. שמתי לב, יש סוג אנשים שיש להם אובססיה. במקרה ולא ידעתם, אובססיה זה סוג של מחלת נפש. 10 פעמים הם מטלפנים עם אותה שאלה. 10 פעמים הם אומרים לרב לברך אותם על אותו דבר, באים עוד פעם, חוזרים לתור עוד פעם. אז אחד כזה כבר הוא בטח משגע את הבן שלו בבית. למה השארת את זה ככה? טוב אבא, אני אלך עוד מעט להזיז, עוד דקה. תגיד, מה עם מה שאמרתי לך? כל הזמן כמו גסטאפו. הילד נמאס לו מהדעת. מה זה, זה החיים? אין לו הרבה עכשיו שכל לדעת שמה שאבא שלו עושה זה לא בסדר, אבל התורה זה אמת. מה זה שייך זה לזה? אם אבא שלך חלילה הלך רצח מישהו, זה אומר שגם לך מותר? אם אבא שלך אכל טרף, זה אומר שגם לך מותר? אם אבא שלך מדבר לשון הרע, זה אומר שגם לך מותר? יש תורה, יש אמת, ויש את אבא שלך או את אחיך, או את האמא. זה לא אומר שזה האמת. עוד שאלות לפני שמסיימים? תודה רבה. מה עם הרטלין? מה עם הרטלין? אמרתי את הרטלין. התקלת אותי. טוב, אז אני עכשיו את השיעור הזה לא אשכח, אתה יודע למה? כי אני כבר סיפרתי את הסיפור הזה נגיד איזה 5 שנים, נגיד איזה 20 פעם סיפרתי את זה, ואף פעם לא זכרו לשאול אותי עד שבאת אתה. למה אני לא עונה תשובה? כי זה לא פשוט התשובה. זה לא ידעו לפסוק בבית דין, עשו ביניהם פשרה. מי באמת צריך לשלם על זה? כי מצד אחד הוא חייב בדיני שמיים, כי הוא גרם לו נזק. מצד שני אפשר להוציא ממנו ממון, זה לא שהוא לקח לך את זה בידיים. הוא גרם לך הפסד. אם אני נותן לך עצה לא טובה והלכת וקנית משהו, וזה לא עזר לך. אז נכון שאני התחייבתי שגרמת לך הפסד, אבל אם אתה לוקח אותי לבית דין, אתה לא יכול להוציא ממני כסף. הבנת? יש בזה בעיות. תודה רבה, שמחנו לבוא לאילת. נא לקחת דיסקים פה בחינם, יש לנו עכשיו מבצע של 1,000,000 דיסקים, מי שרוצה להשתתף, 1,000,000 דיסקים עוד חודש אנחנו הולכים לחלק בחינם בכל הארץ. מוסמך לעזור בדיסקים. תודה רבה. ברוכים תהיו, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה וידיר. אמן.
ישראל, להשכרה ולרחוב. אמן. ולמשכון שחתה, שחתה, שחתה ונחמתה. אמן. אמן. ברשות הרב, כל יום שני יש כאן שיעור, וכל יום יש לכם שיעור גמרא אצל באור החיים עם הרב יואב חנו. יש לכם יום רביעי גם שיעור, יום רביעי בשעה 9 שיעור מוסר עם הרב יואב חנו, ויש לכם כאן כל יום שישי בערב כאן בבית כנסת בשעה 9:30 עונג שבת. כולם מוזמנים לבוא לכאן, יש הרבה הרבה תורה, יש הרב ויצמן, יש כאן הרבה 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 תורה, הרבה תורה יש כאן בעיר להגיע.